The stream has started. מי רוצה להגיד איזה שטויות עשיתם פעם קודמת? בנצ'י! הגענו לחסל את הבחור, הלכנו לראות את השלוש רוחות, את הבנצ'י, החלטנו, חלק מהקבוצה החליטה, ויש לי רולפליי הזה שחר, אל תדאג. חלק מהקבוצה החליטה שצריכים להילחם בהם, חלק מהקבוצה לא הסכימו, אבל עדיין תמכו בהם. כל הכבוד לחצי השני של הקבוצה. וזהו, היה פשוט הקרב הזה שאחריו הלכנו לישון. בערך, היה עוד משהו? חקרנו את המבנה, גילינו שזה בית של... גיליתם ש... שאולי לא הייתה באמת שום סיבה להפריע לבנצ'י, זה רק היו שם בשקט בקטע שלהם. נכון. זהו. נראה לי זה היה די סגור. קיצר, בבוקר, אברוס מסתכל על קיירו, אומר לו, קיירו, חשבתי על זה. אתה צודק. אם אני מסכן את כולכם, אני לא צריך לסכן את כולכם לטובת המטרות. זה, המלחמות שלנו צריכות להיות הסכמה יחסית קבוצתית, גם אם לפעמים אנחנו צריכים לתמוך אחד בשני. זה, אבל אני מסכים ש... אני יודע שאני לא יכול להוריד את כל האנדר. זה מציק לי ברמה קיומית, אבל אני יודע שאני לא יכול. אבל אני מבין שטעינו. שטעיתי, אני לא יודע בטעות של שיר, שיר זה החלטות שלה, לא אחראי עליה, אבל אני מודה בטעות שלי, ואני אשתדל, ואני אגיד פעם הבאה לא לטעות בצורה. ערן, איך המטה שלי עכשיו נראה? אני מזכיר לך, המטה שלי היה... אני חושב ששמת אותו בתיק מאז שכל העסק הזה התחיל, לא? האמת שאני חושב שאתה צודק. ויש מצב שהוא עדיין בתיק. כן. אוקיי, אז בינתיים פשוט, אוקיי, אני מסתכל על אברוס. אתה שולף אותו? עדיין לא. אני קודם כל מסתכל על אברוס, אני אומר, אני מעריך את ה... את זה שהגעת להחלטה הזאת, אני תמיד הבנתי שאתה הטיפוס הקצת יותר הגיוני מבין... טוב, בוא נודה בזה, שני הפנאטים הדתיים כאן. אבל בכל מקרה פעם הבא אני גם אשתדל להבהיר את זה יותר בעוצמה את מה שאני מרגיש ואת חוסר הרצון שלי היה להיכנס לקרב הזה, כמו שאני חושב שאולי שמת לב שגם חברי הקבוצה האחרים לא היו כל כך מעוניינים בזה. חשבתי על זה בלילה, כאילו. לא התרכזתי יותר מדי בלימודים, תדע לך שזה נורא יפה. הדילמות המוסריות האלה מפריעות ללימודים שלי. ובכל מקרה, שתדע לך, אברוס, אני הייתי מוכן לנסות ולעזור לך, גם אם הייתה אולי איזושהי בעיה, אני הייתי מנסה לראות אם הייתי יכול לעזור לך היום. למחרת אם הייתם נותנים לי את הזמן, ובהנחה שזה הכל היה בסדר. אגב, אני מקשיב רגע, אני שומע רעשים של כל הדראו שהגיעו לכאן, או שאני לא שומע כרגע אף דראו שהגיע? כרגע פרספשן. בזמן שהוא זה, מינט רושם, לוקחת את הטוב שמצאנו, מתיישבת, לוקחת ספר וכותבת. Dear Alistair, we are sorry to inform you of the death of, איך שקראו לו, שכבר הספקתי לשכור. בטוח שכבר רצית את זה. לא, לא. אמרתי שאני רוצה לעשות את זה, ולא עשינו את זה בסוף. אוקיי, סבבה, אני כזה, אני זוכר את זה, אבל אני כזה, רגע, מה? אוקיי, בדקתי, הדיספליי נים שלו אמור להופיע לכם, אתם אמורים לראות את השם שלו. Anyhow, הוא נלחם ב... אומץ רב ובמיומנות גבוהה שהוא השיג דרך כנראה מהלימודים אצלך, בצער רב, מידנייט, מגלגלת שולחת את זה. רגע, אתם לא רוצים להגיד לו משהו על זה שמצאתם את מה שהוא ביקש? מה ביקש? את הסטייסיס פילד. רגע,
רצינו שאברוס יעתיק את זה קודם. אני לא זוכר את זה בכלל. הוא אמר, אני אזכיר לך שהוא אמר כשהלכתם, הוא אמר למידנייט בפגישה האחרונה איתך שכנראה למוירל יש משהו צריך, מגילה של סטייסיס פילד שמאפשרת להעיט ולהעיס את הזמן. הקסם הזה מאפשר להעיט ולהעיס את הזמן, וזה אולי משהו שהוא צריך בשביל לעשות מה שאת מבקשת. אוקיי, טכניקלי מידנייט לא תבדוק מה אברוס מצא בתור מגילות, זה לא הקרקטר פינג שלה. אז השאלה האם ידעת אותו, ידעת אותם באיזשהו שלב? לא. כאילו אברוס כזה, או זה קסם מעניין, מעיץ את הזמן, כאילו התחיל להגיד להם, אה כן, זה סטייסיס פילד, זה... היא תבוא ותגיד להם ש... יש לי בעיה עם שמות, שהמד מייג' מחפש איזה מגילה שאמורה להיות פה. אוקיי, אברוס כן ידע אותו על... אתה רוצה לשלוח לו את זה עם הטיוב או להביא את זה אישית? אוקיי, אז זאת גם שאלה מעניינת מה אברוס אומר ברגע שהחילוף הזה מתבצע, כי אם מינט אומרת יש פה מגילה, כנראה שלמוירל יש פה איזושהי מגילה שמידה צריכה להביא להליסטר, מה אברוס אומר? איך הוא מנסח את זה? טוב רגע, טוב, אני שנייה אעשה, עוד מעט אני אעשה מבחור לחשיב, כי יש לי איזה שינוי קטן. כן, אני בכך חושב על זה שבשביל לעזור למידנייט, אברוס מוצא שני דברים שימושיים. לא, כבר שחר לא מסכים שיעקרו את הדמות שלו עם טרופולימורף למשהו אחר. לא, לא צריך את הטרופולימורף. יכול להשתמש בטרופולימורף, אבל... זה שאלה מעניינת. האם... אני לא חושב שמידנייט יכולה להיכנס להיריון אם שחר הופך לטיבי. טרופולימורף! But you technically can make an object into a creature. כן, אני לא, מבחינה מטה מאג'יק של D&D, טכניקלי אתה יכול להפוך כל דבר לייצור בטרופולימורף, אבל אני לא חושב שלייצור שהוא סוג של מידנייט, הוא קנונית, אם אנחנו, כאילו, אני, לור של מידנייט אומר שהיא יוניק, זה אומר שהוא לא קריצ'ר בראש של מידנייט, אוקיי? מטה גיימית כאילו רוב הסיכויים שיכול להיות עוד טיביטים במקום אחר או שהיא לא מצאה אותם, אבל למידנייט היא משהו יוניק שצריך לייצר, לעשות את כל הניסוי מחדש בשביל שיהיה קיים כזה. אז סיפורית מידנייט לא בטוחה אם היא תהפוך, תשתמש בלחשים של אברוס להפוך נגיד את קיירו לטיבית, אם הוא יכול להכניס אותה בקלריון. לא, אני לא לדבר שהיא... כאילו, את קיירו בכלל... זה כאילו, אבל יש לך מעניין. זו דילמה? כן, מה אברוס היה עושה? אני מאוד אוהב את... אני מאוד אוהב את כל הדברים האלה שיוצאים מגלגול הקרי. כן, אברוס כאילו היה איזה... הוא אמר, תקשיבי, אני יודע מה השאיפות שלך, ויש פה קסם ש... אני עדיין לא יכול להטיל אותו, ייקח לי קצת זמן, אבל בכללי מה שהוא ייתן זה שינוי, אם אני זוכר את ההגדרה של טרופולימור, זה לכל צורה, ככה שאם תמצאי מישהו שאת מעוניינת בו ומשהו, אז יהיה אפשר לדאוג שתצרו משפחה. כזה, היי, הלו, I like you, would you like to perpetuate my race? חשבתי יותר עדיין, זה משהו של דייט שני שלישי כזה. אתה רואה בפרצוף של מידנייט, לא יודע כמה אינסייט יש לך, אבל בפרצוף של מידנייט שבשום שלב לא חשבה על השלב הבא, כאילו, איך להתחיל את הדייט בכלל? היא אמרה, קודם נמצא את הגזע, אחר כך נחשוב על זה, לא היה לה בשום רגע, איך אני עושה דייט עכשיו? זה יהיה כזה, מביאים אותם שניהם בתוך חדר, סוגרים אותם בתוך חדר, and then we have a panda situation. סליחה, טבע רוצה להגיד שלום.
בקיצר. אברוס is not picky, you have time. כן, אבל זה אפשרות, ואני זוכר שאמרתי שאת מחפשת מגילה כלשהי שאמורה להיות להעיץ את הזמן. אפשר לסדר את זה? המייג' קוסט רוצה. כן, השאלה אם אנחנו רוצים לשלוח לו את זה עכשיו, או... להביא לו אישית. כן, אני חושב שאני מעדיף אישית, פשוט מהסיבה שאני... אני לא לחלוטין בטוח שזה עובד, אבל היי, את יכולה להגיע לשם נורא בקלות כאילו, ופשוט לתת לו את זה. אנחנו, זה, אתה יכולה לחזור זה, ואנחנו פשוט נחכה את השעה הזאת. הבעיה שאני חושב עליה זה ש... מה קורה אם הדבר הזה לא מגיע לשום מקום? בגלל זה לא רציתי לשלוח את זה בזה, אבל האפשרות השנייה שלי היא שאת יכולה להפוך לארף אלמנטל, וגם אם זה לא מגיע לשום מקום, את... למה לא נשתתף? כי אין לך את זה. אבל אני יכול להפוך לארף אלמנטל ולזרום דרך הצינוק. או שנצביע לשם ואני אשקר אותנו אליו, ואז תביאי לו את זה ואני אשצביע לכיוון ההפוך ונשתגל חזרה. זה מאוד, לא, גם שיר צריך לדעת שלעשות את זה בין הקומות זה מאוד מסוכן. אבל אני כן, אם אתה פתוח, אלמנט אני יכול לעשות את זה בקלות. לא, הוא לא אמר בפעם האחרונה שהוא לא רוצה שנהיה שם. נכון, אבל הוא כן רוצה את החפץ הזה. כן רוצה את החפץ, והוא כן אמר שהוא יעזור למזג בהתאם להסכם. הוא לא רוצה שאנחנו נישאר בבית ספר. ההסכמים האחרים שלנו עדיין עקרונית, אני זוכר תקפים. בית ספר אף פעם לא היה בשבילנו גם ככה, או לפחות בשבילנו. שקט. הם too cool for school. השאלה הייתה אם אתם לא רוצים להביא את זה כקבוצה, כי אין בעיה ללכת לקפוץ ולחזור. כן, עדיף להביא לו את זה ביחד, אולי בלי קיירו, כי הוא עשה פה את הפגיעה הכי גדולה, אז נחזור. לא יתעצבן לראות את כולנו, כי הוא בדיוק אמר, אל תחזרו לפה. אני חושב שכדאי להקשיב לגמדה, יש לו נקודה. אני מנסה להסכים בקטע הזה שהוא לא נראה לי, הוא יותר מדי נלהב לראות אותנו, וראינו אותו נראה לי לפני יומיים, סך הכל זה לא הרבה זמן להירגע. היא לא עושה ככה את המגילה כאילו? רגע אחד, לא רצית להעתיק את המגילה אליך קודם כל לרוס? אני לא אוכל להעתיק את המגילה הזאת בלי להרוס אותה. הנקודה היא שהוא יכול להעתיק את המגילה. אבל אתה יכול להעתיק את המגילה אליך ואחר כך להכין מגילה חדשה. לפי מה שאני יודע. אני לא אעתיק את זה בזמן הקרוב, כאילו אני יכול לנסות להעתיק את זה בזמן הקרוב. שמע, תאונות קורות, נשרפו פה מגילות, shit happens. אנחנו יכולים להעתיק את זה. נכון, אבל אני לא רוצה לסכן את זה עדיין, אז אני לא ממהר להעתיק דברים. אני אעתיק דברים כנראה קצת יותר מאוחר. תראה, אנחנו יכולים להגיד שנהרס המגילה, ושאם נמצא נביא לו, ובינתיים תשמור את זה. אברוס. תראה, אם מידנייט מסכימה לזה, ואתה חושב שהמגילה הזאת עם הקסם שלו זה משהו שיוכל לעזור לנו ויחזק אותך, אז די מפתיע אותי שאתה לא רוצה לתת את זה. לא, אני פשוט יודע כמה זה חשוב למידנייט. אני לא רוצה להרוס הזדמנות ולעכב את מה שאני יודע שהוא כך חשוב לה, זה הכל. תראו מי למד להיות חבר טוב. מידנייט, אתה קולט את מידנייט מסתכלת על אברוס, על קיירו, על אברוס, ודאי. אני. זה לא לך שתמצא בקלות, נכון? לא מאמין, לא. והסתברות מאוד גבוהה שתצליח להעתיק אותו. יש לי יכולות די טובות, כן. אם מסתכלת על קיירו, אני מבינה... אז זה פשוט לקחת איזה יום. כן. אני מבינה לתפיסת זה, אבל אתה צריך לזכור שאני מחכה לאפשרות הזאת בערך 100 שנה, אני יכולה לחכות עוד שבוע, שבועיים. ברגע שנעצור למנוחה, אני אעתיק את הכסף. אני מבינה את הזריזות והחיפזון לגזעים שחיים 80 שנה, ומביטה בקיירו במבט
עם רחמים, כאילו, I know you're going to die so fast, but... גם שיר לא כזאת חיה. שיר אם היא תגיע לגיל 40 אני אתפלא, אבל... לא, לא, אני שורד די טוב. טוב, אם סיימנו כאן את השטויות, אני אומר, ואני מוציא את המטה. כן, אתה לא שומע שום חרישות או לחישות או תנועות בחוץ. אתה שולף את המטה, והוא נראה כמו המטה שלך. הוא פשוט נראה מיוטד, כאילו הוא איבד חלק מהצבע שלו. מעניין, אוקיי, עדיין יש לו את כל השקעה. כאילו מי שלקח את הקונטרסט שלו והוריד אותו קצת. אתה אומר שעדיין יש את האשן המתגלגל, עדיין יש את היד המתחתית של השן תופסת את הגול. היד כן, האשן לא. אין אשן? לא. אינטרסטינג. אשן אין איש. מעניין. האם אני רואה איזשהו עכבר או איזה משהו מסכן בחדר? לא. אוקיי. רגע, בוא נראה אם יש לי משהו אחר לעשות קסם שהוא לא הורג דברים. אני לא חושב שיש לך קסם שירוג סינגל טארגט אף אחד מאיתנו בוואן היט, לא משנה מה אתה תגיד. אוקיי, אני עכשיו שלוש קרניים. כן, מידנייט אין לה שום בעיה להפוך למטרה ולנוח חצי שעה אחר כך, כאילו יש לי מייג'נד, תעזבו אתכם, אני מטיל מייג'נד ומנסה להרים איזושהי אבן. אוקיי, אתה פשוט יכול להרים משהו מהשולחן. ככה אתה רואה, אתה רואה יד מופיעה ומרימות. מעניין, אגב, כולם תוסיפו את ה... אם בהחלט אני כבר סלסטיאל, אז אני הוספתי את ה-15 טמפורית פוינטס, תוסיפו לכם 9, כי אתם יותר נחותים ממני, אין מה לעשות. מעריכים כל נקודה. וגם תשכחו לרענן את זה שעשיתם לונג רסט. אבל כשאתה מטיל את המייג' הנד, אתה בדרך כלל רגיל איכשהו לתעל חלק מהרצון הזה, מהכוח הרצון הזה, דרך המטה, זה פשוט לא עובר שם. זה מרגיש כאילו מישהו התקין מעקף. מעניין. אוקיי, זה מרגיש כאילו זה לא מוטל מהמטה בכלל? נכון. הבנתי, אוקיי, אני שם את המטה רגע בפורטבול הול ואני מנסה לעשות את זה שוב. אוקיי, תעשה את זה שוב. אוקיי, חיירו, אתה צריך כזה בשיר מגישה לך ומרימה לך קומפוננט פאוץ'? רגע, מייג' הנד זה רק סומטיק, נכון? שאלה טובה, בוא נראה. פרבל סומטיק מייג' הנד. רק ורבל וסומטיק. כן, אוקיי. האמת, אני עדיין אצטרך את המטה בשביל סומטיק, בשביל קומפוננט, הוא עדיין הפוקוס שלי, אבל אז אני עדיין מסתובב איתו, אבל מעניין. אוקיי. אינטרסטינג. דרך אגב, שיר, אתה עושה לצלך מייג' ארמור, נכון? לא, לא, את מחזיקה על עצמך שריון, סליחה, טעות שלי. קיירוס על עצמו מייג' ארמור, נכון? כן, קיירו מחזיק מייג' ארמור? קיירו תמיד מחזיק על עצמו מייג' ארמור. וזה אינבוקיישן. אוקיי, מה האינבוקיישן אומרת בדיוק? מייג' ארמור את וויל, אבל אני אשלח. קאסט מייג' ארמור את וויל. אוקיי, without spell slot or material components, זה מה שחשוב לי לדעת. אז קיירו, משהו קטן אם אתה רוצה, אתמול בלילה היה לי איזשהו קליק אחרי שסידרתי את המחשבות לגבי השיחה שלנו היום בבוקר, ואני חושב שאני יכול לעשות את המייג' ארמור שלך קבוע. צריך להטיל אותו כל יום. העניין הוא שהוא עושה זה את וויל בלי שום צורך בשום דבר. זה עולה לו בכאילו, אני אומר את זה כי זה כאילו עולה לו באינבוקיישן. אז בגלל זה אני אומר את זה. זה פשוט אני אומר כי זה עולה לו באינבוקיישן, לכן אני מציע. זה עולה 2000 גולד, אבל אני יכול לבסוט שהמייג' ארמור שלך יהיה פרמנט.
עד שיבטלו אותם דיספל מג'יק אני מניח. כן. נכון. במקרה הזה, אז אני תמיד יש לי את ה... סוויף אוף דיפנס, יש לי את זה, אני אטיל עליך דרך. זה אומר שאני אהיה תלוי בך בשביל זה. במידה ו... אם זה זה, אז... אבל שוב, אני יכול לעשות את זה פרמנסי אם אתה רוצה, אני מציע... גם עכשיו אני מצאתי איזושהי דרך שאני רוצה... לשנות את הגוף שלי קצת, להיות יותר טוב במה שאני יכול להיות. אבל זה ייקח. זה אני צריך לעשות מתי שנגיע הבא. אתה אומר שזה השלב הבא בהתפתחות שלך, אני אומר, ואני מצביע על הבום עם מייג'. לא, אני לא הולך להפוך את עצמי לזה, אני פשוט רוצה, חושב שהגזע שלי בנוי בצורה מסוימת, ואני חושב שאני יכול לתקן זה להיות יותר מתאים לצרכים שלי. זהו, איך שאני חושב על זה, תכלס הלחש הזה מאפשר לך לערבב מחדש את הפנוטיפ. אתה מה? את הפנוטיפ. פנוטיפ? כן. זאת אומרת, אתה לא ממש משנה את ה... אתה אולי עושה קצת טוויקים קטנים לגנים הבסיסיים של הגזע, אבל אתה משנה לגמרי את איך שהפרטים האלה מובעים בך. מידי מסתכלת עליהם, יש לכם בעיה עם הבורשנס? כל עוד זה לא דבל. לא, אף פעם לא פגשתי הבורשנס שעשה לי רע. כל עוד זה לא דבל, לי אין בעיה עם זה. רגע, איך קוראים לאדון לשעבר? אדון שלך או אדון לשעבר שלך? יש לך את השם שלו? שום סיכוי. לא, הוא אף פעם לא היה נחמד, הוא לא מוסכו מספיק. רגע, בחוזה שחתמתי איתו, לא כתוב השם שלו? לא. אתה... זהו, ש... לא צריך את השם כדי לחתום? לא, הוא לא חותם בשם. יש להם... לכל שטן יש סימן מיוחד, הוא לא צריך את השם האמיתי שלו. לא צריך את השם מלא שלו. הם משתמשים בדיו בילטינג רי בחלק מהחוזים, יש שם כל מיני... הם בדרך כלל חותמים בדם. לא בכך שלהם. קיירו, אם יש שינוי שאתה רוצה, אז אתה כמובן מוזמן. אם אתה רוצה, זה כלי טיפלינג גם, זו גם אפשרות. אני יודע שאתה לא בדיוק חובב את ההיסטוריה המשפחתית שלך, אתה יכול, נקרא לזה להתחיל מחדש. זה אפילו לא יקר. רגע, אז קוסמים יצרו את הגזעים? מה? לא, אנחנו לא יצרנו שום גזעים, אבל יש לי דרך, מצאתי דרך לשנות קצת דברים. אוקיי. בצורה קבועה. עוד משהו שאני אוסיף לרשימה של לחשוב עליו. אין בעיה. יש לך היום הרבה הצעות מעניינות. היה לי לילה מאוד מעניין. בהחלט. טוב, בואו ניטה. סיימתם לשחק בקסמים? לא, אני לא סיימתי, ושיר עושה מקפיצה חצי, בולט עם לייט עליו בידיים, מטילה, ואחרי זה מוציאה אחד אחר ומקפיצה אותו עם לייט. וככה עם חצי, וכל זאת שידעת לייט על איזה בולט יש. בתזמון דרמטי מושלם, פוף, הבועה נלמת. רגע. את צל, תגידו לו שאני צריך לדבר איתו על משהו גם, בסדר? אתה יודע איך זה צל, הוא מגיע מתי שהוא רוצה. אני יודע, אבל אם אתם רואים אותו... וכשזה נראה אירוי. אם אתה רוצה שהוא יגיע, רוב הסיכויים שאם תעמיד פנים שאתה עומד למות, אתה תראה אותו. כן, אני אמרתי, אם תראו אותו, תגידו לו שיש לי מתנה בשביל. אני רק רוצה לוודא שאתם לא מפספסים, יש פה מראה במסגרת אבן. נכון, לא דיברנו פעם איך לפתוח את זה. נכון. בוא נסתכל, מה יש בעבר? רגע, מה זה הלפיד הזה? זה הלפיד של מידי. זה שער, זה מראה במסגרת מאבן, ועל המסגרת יש המון עיניים פקוחות, ומתחת כתוב, The gate cannot hide from those it cannot see. אוקיי.
אני זוכרת, זה היה השער שעוקץ פתח, איפה עוקץ? או, זו שאלה מעניינת האמת. לא הכנתי אינוויזביליטי היום חברים. פוף. אני מזמן את הפמילר שלי. אתה מנסה כזה לעשות אותו תחזור לממד שלך? כן. כלום. אני... אני לא נראה שאני... הביא אותנו לקומה של הגמדים. מידנד מסתכלת עליך ומתיישבת לידך וכזה עומדת לידך. אולי כדאי שתזמן אותו מחדש? כל הטקס? זה ייקח שעה. נכון? אוקיי, מה הבעיה? אתה עיתון את עצמך בינתיים? כן, אני הולכת לשאול. אני אשב ללמוד בינתיים, נו, אני אשב. מידנד תוציא שח ותסתכל על הגמדה וכזה. אני הולכת ללמוד אותך שח. כן. מצטערים גם אדונת, זה ייקח עוד כמה רגעים. שנייה, אני בדיוק נזכרתי בזה. שאני עוד לא כיוונתי את ההגדרות שלו. אלא, קיבלתי אישור לשינויים או עדיין לא? כן. אוקיי. איזה שינויים? מה ששאלתי אותך על החרב ועל ה... איך קוראים לתכונות שאני מקבלת מה? פיץ. כן. אוקיי. אוקיי. אז מידנד מוציאה את הטבעת שלה והולכת ל... אז ראיתי לכם את כל פיינד פמיליה, זה חתיכת טקסט. כן, זה הרבה טקסט. רגע, בשביל להשתמש בטבעת אתה צריך להיות הטיון, לא? נכון, אבל כדי להטיל לחשים אתה לא צריך להיות, אתה רק צריך לגעת בה. זה כזה להתקרב אל טס, להניח את היד לגעת לבטבעת ולזאת פוק ואז יש את הלחש ושפון. כן, אבל הנקודה היא שבשביל שהברברי יהיה לה armor of agatis level 5 היא צריכה לוותר על ציוד אחר. לא, level... יואל, מה אמרנו? שיר תתיע עליה במהלך היום לתוך הטבעת והיא תתיל את זה מהטבעת ובמהלך קרב בראונד הראשון מידנד תוכל להטיל את הסייר שיל לתוך הטבעת שלה. אבל אני צריכה להיות הטיונד. ועדיין צריכה להיות הטיונד. כן. רק היא צריכה להיות, כן. כן, כן. אז היא תיתן לך ותגיד לך, תעשי הטיונד לזה ומביא לך טבעת. אוי, אני צריכה להוריד משהו. Stone of good luck. הורדתי. רגע, מה אתה טוען עכשיו? על החרב, על ה-Bracers of Defense ועל ה-Clock of Protection. הוא נחמד, אני חושב שזה מה שאת יכולה לבטר. כאילו זה חבל לוותר, אבל... אוקיי. איך קיירו עושה את הטקס? איך הטקס של קיירו נראה? אוקיי, רק לפני זה, כשמידנד מביאה את הטבעת, אני אומר, מידנד, אני יודע שאת רוצה מאוד להתרבות, אבל אני לא חושב שזה ילך, אבל טוב. אני פשוט עושה איזשהו מעגל, לוקח קצת מה... האמת שחומרים אני לא בהכרח צריך, אבל אני קצת מפזר מעגל כזה של חול. אתה לא צריך חומרים של להטיל פיינט מיליון? אתה צריך אינסנס או... אולי נתן יש משהו מיוחד. זהו, תהיתי אם זה שונה או משהו, לא, you learn the fine familiar spell, זהו. נכון. צריך אינסנס? כן. יש לך? אני תמיד מוכן ידידי. היו לי מספיק תאונות, היו מספיק תאונות. ממש. אני מעביר לך 10 גולד. תודה רבה. טוב, מעולה. חלק מהאינסנס אני פשוט מפזר כזה במעגל וקצת מעלה אותו באש ומתיישב בחלק מזה, ובחלק מזה אני פשוט מתחיל להזיז ידיים בכל מיני תנועות מוזרות בזמן שאני מטיל את הלחש. אתה, כשאתה מנסה
לאסוף את האנרגיות, ככה לכוון אותם לכיוון המקום שצריך, אתה לא מצליח למקד אותם. אוקיי. האם אני יכול להטיל הרקן על זה? לראות לאן אני אמור. כן. חסר לך רכיב ללחש. חסר לך משהו ממקד. רגע. אוקיי, רגע, המטה שלי הוא מעבר לזה שאני מטיל את הלחשים, הוא גם הפוקס שלי. זה הארקין פוקס. אתה שולף אותו? הוא... אני שולף את המטה, שם אותו ככה לידי. אני חושב שאולי גם אברוס רואה את זה, הוא מסתכל כשהוא מנסה לעקוב אחרי התנועות פה ולהרגיש את הוויב. המטה הזה הוא כמו אבן באמצע נהר, הוא מפריע. קיירו זה לא עובד, הדבר הזה קצת נראה בעייתי. אוקיי, זה מעניין. אוקיי, אני מחזיר את המטה לפורטבול הול. כמה רגעים ברשותכם? אני פשוט מדמיין את זה כזה. כמה רגעים בבקשה, אנחנו מיד נחזור אליך. We are experiencing some technical difficulties. פנייתכם חשובה לנו. אוקיי, שיר, אמרת שיש לך פאוץ' של לחשים? פאוץ' של... שיר, נכון לעכשיו, יש את המטאטה שלה מאחוריה, הידיים שלה קופות מאחוריה, היא ישנה, וכל מה שיש על הרצפה זה העקבים שלה. אבל יש לך פאוץ' קשור בצד. מידנייט, מה אתה צריך? אני... רגע, שנייה, אני לא צריך, אני באמת צריך ארקיין פוקוס לזה, כי הרכבים זה ויז'ואל. לא, אתה לא צריך כי יש פה material component, אתה משתמש בהם. זהו. אבל, אוקיי, אבל אני עדיין צריך איזשהו פוקוס מסוים. אוקיי, אני מסתכל... מידנייט חוזר, היא מסתכלת עליך, אתה צריך, היא ספל קאסטר, אתה צריך משהו? אני מנסה להטיל פיין פמיליאר, בדרך כלל אין עם זה יותר מדי בעיות, לחש פשוט ביותר. מידנייט ואברוס... אתה רוצה רגע שנשב נעבוד על זה רגע? מידנייט ואברוס, תטילו ארקנה. מידנייט שולפת... 16 הספיק, מידנייט רוצה להטיל גם. מידנייט שולפת את המטריאל קומפוננס של הלחש? כן, כי... כי תמיד, אני חושב שאני צריך באדוונטג' לפני שאתה עונה לי, כי היא פיין פמיליאר בעצמה, אז היא אמורה לדעת איך הלחש הזה עובד? לא בהכרח, כי היא לא נמצאת בחלק הזה של התהליך. היא לרוב מסובבת אחרי זה, אתה אומר. כן, היא מגיעה אחרי זה. אבל היא מציעה לך כל מיני פוקוסים שהיא משתמשת, כמו פלוט, זה כמו בני בדמה מישהו כזה שהממי בא אליו ונוסק לך את כל הסמלים של כל הדלתות שהוא יכול לחשוב עליו. אז אבל אברוס מסתכל על זה ורואה שכמובן כל אחד מטיל את הלחשים קצת אחרת, במיוחד קלאסים שונים לחלוטין, אבל אתה רואה שלא רק שהוא לא ממקד זה כמו שצריך, הוא לא הטיל את הלחש כמו שצריך, חסרים לו כמה חלקים, הוא הלך בערך 80% מהדרך. אוקיי, אני יכול להדריג לו מה נראה לי חסר? רק הוא יכול לדעת. זה, אתה פשוט יודע שזה, זה כמו להסתכל על, זה כמו להסתכל על בניין. אתה לא בכך יודע איך בנו אותו, אבל אתה יודע שפיזה על הצד. אוקיי, אז אני אומר כאילו, תקשיב, אני, משהו פה נראה סוטה. אני לא יודע איך אתה עובד ומטיל את הקסמים שלך. לי זה מאוד מתמטי, מחושב. מאוד ארקני, בצורה, אני יודע שזה קצת אחרת. זה יותר זה שאתה יודע שצריכים לקרות כמה דברים בכל התהליך הזה לקראת הסוף והם עוד לא קרו. בדרך כלל פשוט אומר את הלחש באינפרנל והוא עובד. ניסית להשתמש במרכיבים של הלחש במקום
הגרסה המקוצרת שלך? אלה המרכיבים של הלחש. כן, הוא משתמש במרכיבים של הלחש. זה חלק מה שהוא חייב לעשות. אני פשוט... עצם רגע את העיניים. פואר, מה אני צריך לעשות כאן? מה חסר לי? התיק שלך כבד. נשאל אולי את הברברית, יש לה קומיון. אם אתה רוצה שאני אתקשר. ברגע שאתה עכשיו רגע ומתרכז וחושב ואולי אתה מתפלל, אתה שם לב שהתיק שלך כבד. אוקיי, אני בודק את התיק. אתה משפש את בפנים ופחות או יותר אתה מוצא שם את כל הדברים שהיית מצפה למצוא, דים ספייר, סמיכה, דברים כאלו, ואז אתה מוצא מה שנראה כמו ספר. אבל הוא קצת, מה שנראה כמו ספר, אבל הוא מבהיק קצת, הוא קצת בוהק. אפילו בחושך פה. אוקיי, אני מוציא את הספר. אתה תופס אותו, הוא שוקל משהו כמו סדר גודל אחד יותר ממה שאתה מצפה שהספר ישקול. וזה ממש כזה ככה, אוקיי, ואתה מוציא החוצה וכולם יכולים לראות שזה ספר שכנראה, הוא נראה כאילו עשוי ממתכת. אוקיי, אני פותח אותו. אתה פותח אותו, יש לו מעט מאוד דפים, אבל הם כולם מאוד מאוד דקים, כל אחד נראה כאילו עשוי מתכת, והם כל כך דקים שאתה אולי קצת חושש שמגע לא נכון בקצוות שלהם יחתוך אותך. אתה קצת מעביר דף, פחות או יותר בדף השני אתה רואה פשוט חריטות מתחילות להופיע במתכת. זה לא מתכת נורא מבהיקה, קצת מת, קצת דל, אבל אתה רואה סימנים מתחילים להופיע, וכשאתה מתחיל להסתכל עליהם ולהבין מה הם אומרים, אתה קולט שזה fine familiar. אבל אתה רואה ככה, מופיעים ככה שתי הדפים, ומין כזה ככה בסוג של סלסול נגמר, ואז אתה רואה שם את החלקים שלך חסר. ראיתי ספרים בסגנון הזה באזור הסודי שהגעתי אליו, ששם בעצם חתמתי את העסקה, נכון? כן, לסמר יש אחד כזה. הבנתי, מעניין. אוקיי, אני מתיישב מול המעגל של הקטורת, אני מתחיל להקריא לפי הספר את המילים בזמן שאני מזיז את הידיים בהתאם. אז עוד כמה דקות של... ואני עושה זה במשך שעה. כן. אז עוד כמה דקות של לסיים את החלקים האחרונים של הלחש, ואז אתם רואים לך את האנרגיות יכולות להסתובב. אור גדול מופיע משום מקום, מסנבר את כולכם, וכשהוא נגמר... אוף! איבו, תכבה את האור! אני נורא מדמיין את אברוס כזה, רואה את הספר וכזה, it's an interesting book you have there! שהדמוי דרקון הקטן מופיע, אני עושה לה... רגע אחד, מה זה הפמיליאר הזה? זה דרקון? זה פסאצה? זה דרקון? הוא גדול מדי, ככה הוא צריך להיות. סליחה, הוא מופיע מולך וכזה מסתכל מסביב, קצת ככה עושה סיבוב או שניים סביב עצמו, מפה פסניו, ואז פשוט מתיישב ומסתכל עליך. מעניין. אני מושיט לו יד כזה ככה. איך אתה מושיט יד? כאילו ככה, שלמטה, שכזה... אז הוא כזה, הוא ככה, עושה מתכנס כזה מתחת הדעת שלך ומנסה ככה להריח, ואז כזה כמו חדור כזה. אוקיי, אני פונה אליו בטלפתיה, אומר לו שלום, אני קיירו, אני מניח שאנחנו הולכים לעבוד ביחד. כן, כן. הוא שולח לך סוג של סמייל אימוג'י. אני יודע ש... אני קצת תוהה אם לעשות שהוא יתקשר רק באימוג'י, זה שככה מסתכל על כולכם וכל אחד רואה בראש כזה, רואה בראש two dancing cat girls. בשלב הזה שוב יושבת ליד פיירו, לא עצבאית על זה שהוא העיר אותה עם זיק של אור ועושה ככה על מול היצור, מסתכלת על קיירו ומסתכלת על היצור, מסתכלת, מסתכלת, צד, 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 רואה מה קורה,
מידנייט מתרחקת מייצור, נעמדת ליד הקיר והזנב שלה זז בעצבנות. ואז הוא שוב מסתכל על קיירו, וקיירו רואה בראש שלו את התמונה של הדרקון, ומתחתיו סימן שאלה. How do you want to name your Pokemon? אוקיי, אתה צריך שם. אני אחזור אליך עם זה. אתה רואה את כזה? אני לא רוצה לזרוק פשוט שם, אתה... אתה לא היית רוצה שאני סתם לזרוק שם, אני מניח שהיית רוצה שאני אחשוב על זה קצת, לא? אז הוא הולך לידך, נעמד לידך, קצת מתחכך לך ברגל, ואז מסתכל, מרים לך את הראש, פתח את הפה, ואתה רואה תמונה של, כמו סוג של תמונת מראה של עצמך, של סוג של בס של עצמך, איתו על הכתף שלך. מעניין. אתה אומר אוקיי? כן, אני מסמן לו כאילו ככה, כן עם הראש. אז הוא קופץ קצת, מנטיף הכלפיים שלו, ואז ממריא קצת לגובה, ונוחת לך על הכתף, והדבר הזה שוקל כמו חתול גדול. אוקיי. אני פשוט שואל עליו כזה במחשבה, בן או בת? קצת קשה לדעת את דרקונים. תחליט, מבחינתי. אוקיי. אז זהו, אני חשבתי שזה תהיה בחורה, אז יש לי כבר שם לבחורה. אז שתהיה בת. אוקיי. מה דעתך על השם מליסנדרה? או מלי בקיצור. אתה אומר לה מליסנדרה וכזה, אה? אתה אומר מלי. מלי it is. נעים להכיר מלי. אני אשתדל לא לסכן אותך יותר מדי, אם כן אני כנראה אצטרך שתעזרי לי כאן בכמה דברים מפעם לפעם. אבל עוד כזה, אם את הופכת לבלתי נראית, תודי לי איפה את? היה לנו תאונות? תשאל אותם, מה הצבע של הפסייק דרגון? כי יכול להיות שיש לו עמידויות לפי הצבעי. לא, הוא נראה כמו סוג של כסף דהוי. הוא פסייק דרגון של כספית? אוקיי. מה אני יודע על פסייק דרגונס? פסודו דרגון. פסודו דרגונס. האם אני יודע את הכל עליהם? אני יכול פשוט להסתכל על הדף? כן, הדף שלך צריך בשביל אותך. אוקיי. קול. בסדר גמור. מלי, את יכולה לעשות לי טובה ולנסות לגעת במראה הזאת? אז היא באה לפה, וכאן מתעופפת לה מול המראה, וכזה נותן לך מצליפה בה עם הזנב שלה. לא, סליחה, היא נגשת ככה, לאט לאט לאט, ובוב דסנות. אוקיי, קורה משהו? לא. כן. האירויות, מה קוראים? מה שזה? איך קוראים לזה? קוראים למה? לדרקונית? כן, לדרקונית, כן, איך קוראים לו? מלי. מלי יודעת להיות בלתי נראית, והיא אוהבת בשר משומר? יש לי לה אח בראש. את האח בראש, תני לה את האח בראש. לא. זה בשר והוא משומר, כאילו נשאר במצב טוב. לא, העכברות לא משומר, העכברות חי. בשר שהעכברות שלו משומר. אני אפילו הבאתי מספיק עכברות לעכברות. חי, הוא עדיין יהיה משומר. בשר חי לא מתקלקל אם הוא חי. זה נכון, אבל הוא גם לא יבש. בגלל זה הוא יותר טעים. אבל הוא עכברות שלי. שלך, שלי, שלי, שלה, זה בסדר. לא, רק שלי. מידנייט שמשדרת עצבנות יתר לכיוון הדרקון, מסתכלת עליך, שלך, שלי, שלי, שלה. לא, רק שלי. תראי, אני לא מסכימה עם השלי שלך, אז תראי. אה, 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 א
המחפת שלי אצל אברוס, המזרון שלי אצל... מה? עוד פעם! זה בסדר, אין לי בעיה שהמזרון... אה, רגע. המזרון ש... זה לא כל כך קשה לזוז. ואני חשבתי שזה סתם יפה, ואני מוציאה את המזרון, זה כבד מדי. מי שסוחב מגנים להנאתו. היי, אלה מגנים יפים. יש פה מגן גמדי, מגן גמדה. הגמדה סוחבת לי הרבה ציוד, זה לא קשור. כמובן שכחתי להגיד קצת רגע פלשבק, כששיר מתעוררת בבוקר, היא מרגישה בחילה נוראית ודי יורקת סלש מקיעה את מה שהיה לה בפה באותו רגע, ואולי בדיוק ככה תופסת את הטיליון שלה נגד פויזן ותוך רגע זה עובר. תגידו, מישהו אחר היה הרגיש רב בוקר? לא. מישהו אחר מה? לא. טוב, אני לא יודעת, אני כבר אמצא על מה מדובר. מידי חשובה למצוא דברים רעים, להביא להם להמשיך עד שהם נהיים גדולים מדי ואי אפשר לפספס אותם. ואני רוצה להסיף את תשומת לבך לדגר שלך. טוב, נו. טוב, בואו נתקדם, בואו אנחנו צריכים לפגוש את הדראו היום. רגע, שהמשימה הוא שלמה. אני צריכה להחזיר את העכברוש לשיר, היא מטפסת טכניקלי על הגמדה לתוך התיק, שולפת את העכבר מהתיק של הגמדה ומביאה לשיר. אין ברים, אני מבקשת שלא תרשי לה לקחת לי את העכברוש ולהחזיק אותו עליי, הוא שלי. אל תדאגי, אצלי הוא בטוח, אני לא הייתי המטול הדרקון. בסדר, אבל אני עדיין רוצה אותו. הרעיון לתת אותו לדרקון לא עלה בראש של מינייט עד הרגע הזה. אבל זה בסדר, אני עדיין רוצה אותו אצלי. והיא לוקחת את העכברוש ומביאה לו קצת בשר שלו ומכניסה אותו לתוך השק שלו. טוב, בסדר. בואי מלי, אנחנו זזים, אני אומר, ואני עולה על המטאטר. אוקיי, יש לך. ערן, מתנו וונד במסדרון פה. עם הזה, מה זה היה? אמרתי לכם כבר, לא? מה? וונד פלוס, זה מטה פלוס אחד. וונד אוף דה וורמייג'. וורמייג' פלוס אחד. מעניין מישהו? אבל מי יש לו אתון מנסות פנוי ומטה לחשי עם הטאם קרולס. אולי רמה הבאה. אבריל, את רוצה להוביל או שאנחנו נצא לפעמים? אתה יודע מה? באמת, במיוחד עכשיו כשיש לנו את טאשה, fuck the wand of the warmage, זה לא wand of the warmage. מה זה מונסיקל? קיר לי איך קוראים לדבר הזה. רגע, מה זה, step of power? מונסיקל. הוא לא מוכן לתת לי the step of woodlands, אתה חושב שייתן לי את המונסיקל? הוא לא כזה נורא. נכון! אני מסכים איתך, זה... יואל, הבעיה שאתה דורש נמוך מדי, אם תבקש step of the power או step of defense... תבין, גם אם יהיה לי את הסטאפ הזה, רוב הסיכויים שאני לא משתמש, אני וואל בדוי. ארקיין גרימואר. או, זה נחמד מאוד. לא נחמד לקוסמים. רגע, אתה רוצה לומר לנו שבסופו של דבר יהיה על עבור איזה שבעה ספרי קוסמים, אחד בכל סקול? אני רואה מישהו... אני רואה מישהו איזה אססן שולף אקדח יורה באברוס ופשוט לא חודר את הספרים שלו. לא, רגע, הוונד אוף דה וורמג' הוא באמת מיוחד לוויזרס וה... הוונד אוף דה וורמג' הוא לכל ספלקסטר, הוא לכל ספלקסטר והארקן גרימואר הוא לוויזרס. כן, זה אמרתי מונסיקר, זה לדרואידים. מונסיקר? כן, זה הדה של הדרואידים. מונסיקר. כן. וסבבה, שיהיה מונסיקר. מונסיקר, שלח לי, לנו. עכשיו פתחת, תשלח. אני התחסנתי אתמול, יש לי כאבי ראש, כאבי שרירי. לפחות כיבד החסון. זה עובר, לי זה עבר. אוקיי, אז זה מון סיקל אנקאמן. לא ידעת שיש את זה בעולם? שמח לשמוע שיש, אני גם אעבוד להשיג את הארקי. אני לא יכול להסריך אותו עם האינפינייטוס. לא, אבל האינפינייטס לא מעלה לי את ה-DC. לא, זה בטוח שהוא כן. באמת? לא.
לא, הוא לא. הוא לא? ארקין גרימואר אבל הוא מעולה. נותן לי עוד קסמים. זה נהדר. אוקיי, אז תחפש גם ארקין גרימואר. ברילת זאת שצעקת שאנחנו לא מתקדמים, את מגיעה או שלא? כן, תחדשו... אני מזכיר לכם שוב לחדש את המשאבים שלכם. תרשום בזמן שאתה הולך, קוסם. אני אהיה עם אברי לפעם על המטוטה, כי למה לא? יאללה, וכמה עולים על המטוטה? אני אהיה עם שחר. יאללה, למה לא? המטוטה שלי, הנה המטוטה שלי. איפה אתה? אברוס, המטטה שלי מצאת רגע, בוא נראה אם הדראו כבר פה. רגע, זה לא פה, זה עלייה למעלה בצד השני, התבלבלתי. אנחנו צריכים למטה, כן. רגע, בוא נראה אם הדראו הגיעו למפגש, למקדש שלהם, ואז יהיה יותר קצר. כפי שאנחנו מחפשים ש... היי, מי לקח לי את הלפיד שלי? היי, לקחתי לך את הלפיד? רק למה אני מסומן? אוקיי. מה זה הנקי הזה שפתאום יש עליי? הם לא פה חברים, הם לא פה. הם לא כאן, זאת אומרת שיכולנו להילחם איתם גם היום. בסדר, קיירו. קיירו, בסדר, הבנתי. אוקיי, אני רק אומר. אוקיי, הכל בסדר. לא קרה כלום. אני מסובב את המטה וחזר. טוב, יאללה, אנחנו ממשיכים למטה, חבר'ה. הלפיד שלי מת. נתתי לך אחד, הנה. נכון, אבל זה לא הלפיד שלי. תוציא לפיד שלך. לא, הלפיד שלי היה חצי, הוא על המגן, אז הוא מעיר חצי, לא משנה. הנה כך. אני הייתי ממליץ לעשות שמידנייט תפלוס את האור ולא לפיד במקרה הזה, כי הוא על המגן שלה. כן, אבל זה גם לסמן את זה ש... אני לא יכול לתת את הלפיד הזה. רגע. נכון, הוא שייך לאברוס. הנה. אני חושב שדווקא זה טוב, כי ההתעסקות עם הלפיד מזכירה ליואל שהוא מחזיק משהו ביד אחת שהוא לא יכול לעזוב. אף אחד לא נשאר מאחור. איפה אתם? אנחנו באים! אתה כזה, אנחנו באים! אני מעל הגולגלות! קיירו, תזכור לא להסתכל! כן, אני זוכר. תביא למישהו אחר לקנות במטטה כשאתה לא מסתכל, קיירו. אני נג! Keep going, בום! אני מרגיש כאילו לאמריל יש פחות חיים ממה שאמור להיות פה. מידנייט להיזהר, שיר הולכת לקובן ומניחה את היד שלה על הפסל. אני עם קיירו, אני פשוט רוצה להקדים את קיירו בשביל שאני אוכל לקרוא מה הסיקל הזה עושה. יואל, ערן, גלגל את הנזק שהפסל עושה. אני המקום הלא נכון, איפה עוד? בואי לפה. כן, ברגע שאת מתקרבת לפסל, הוא בשבריר שנייה פשוט שולף סכין מאחורי הגב וחותך לך את היד. אוקיי, אז רגע, אז אתם פה רואים פוינט לא מונע ממני לדמם, נכון? לא. למען האמת? זהו, למען האמת, איך שהם תרים טמפורי היט פוינטס, זה סוג של בונוס, סוג של מגן על ההיט פוינטס הרגיל, אז הייתי ממש לך, כן, להוריד טמפורי היט פוינטס מונע ממך לדמם. טוב, ואז היא עושה שוב טינק, עד שהיא רואה שזה... חבר'ה, איפה אתם רגע? אני שולחת את מלודי להביא אתכם. ארבע זה מספיק? ארבע זה מספיק? ארבע זה לא מספיק, תגע בזה עוד פעם אחת. אנחנו כאן. לא, אנחנו לא היינו... ועוד פעם. היית חייב לעשות לי שתי נס. ואז היא שולחת ונוגעת בדלת, ויש לה בעיה לדמם, אז היא כזה...
מראה את היד, לא, אני חושב שזה לא יוצא כלום. ואז היא לוגעת בדלת. אחרי שהיא מנסה להוציא. רגע, יש לי פה משהו שעושה אור בצורה מיותרת, נראה לי שכן. אוקיי, עכשיו הבנתי. אתה יכול פשוט להביא אותנו איתם, אנחנו... אני לא יודע, אני לא מוצא אתכם. אנחנו בעולם הגדול עם האלה. אני שולח הייתם מספיק מוצלחים ללכת ליבוד שאפילו ה-DM לא מוצא איפה את מרדת. מצאתי, רגע. אוקיי. אוקיי, עכשיו אבריל, תחסי לונג רסט לדמות שלך. אני הלונג רסט. עשיתי כאילו. אז לא ראיתי שה... ה-DC שלי עלה בפאד! בגלל זה אין לי שום בעיה לתת לך את זה, כי הדיס שלך נמוך כך. נכון, 115, החליפה פיט. לא, בגלל זה היה לי מוזר, אני כזה, למה יש לך הרבה פחות חיים פתאום? אני גם ככה לא מגיעה לחצי אף פעם. אבל את צריכה להחזיר את הארבע רייג' שיש לך. אוקיי. מזו שלך על הכסף. כן, שיר עם יד מדממת דוחפת את הדלת, הדלת נפתחת. קדימה. אבריל, תגידי לי מתי את חושבת שאמורים להיות אולי יודעים באזור, ואז אני ישר אשים לך את הלחש בטבעת שתתאי להיות אותו. סבבה, עכשיו אני אקשיב טוב. מקסימום, אם זה בפלאז, תתאי לי את הלחש ונתשאר אחורה רחוק נועדים. ובמדרגות למעלה, ייי. בואו נחכה כאן כולם ביחד כדי שאירן יעלה אותנו בפעם אחת. כן, יעלה אותנו אחר כך. אוקיי, אתם רוצים פשוט לעלות למעלה, לעשות את הסיבוב, לרדת חזרה? כן. אוקיי, אז בואו פשוט נעשה ככה. וואו, אתה הולך ל... Did we unlock fast travel? סוג של. יש. אוקיי, חבר'ה, אנחנו... כן, אתם יודעים למטה, אתם כבר מריחים את הריח הנוראי של הטרוגלודיטים. כן. הנה, יש פה דיסקה במשקל 30 גרם. אל תתקרבי אליהם. אני זוכרת, אני זוכרת. יש פה איפשהו על הקיר, איפשהו... הנה, פופ, טינק. בואו. אלן, יש בעיה מאוד רצינית עם הציוד הזה. עם הציוד הזה? מה שנתת. אוקיי. כל פעם שאני מטיל רסטור ספל, אני מגלגל די 4 תוספת. נכון. אבל Aura of Vitality, it's a restoration spell. אוקיי. זה 2d6 פלוס 4 בראונד? 2d6 ועוד פלוס 4, ועוד d4 בראונד. אוקיי. Your call, אני רק מודיע. זה לא היה יואל. אוקיי, כתוב כאן, when you cast spell, אז אני אגיד על הראשון. על הראשון, בסדר. אני לא רוצה לשבור את המסחר בשום צורה שלי. אני לא חושב שזה מה שישבור, אבל בואו נעשה זה בזהירות. בואו נעשה זה בזהירות. ערן, פתחנו את הדרך. כן, סליחה. אנחנו יודעים איפה היא. אנחנו גם זוכרים את זה. חכו לי. חכו לו. חתולו? חתולו. אני רואה חתול עם הטנטיקלס, זה חתולו. זה אף התאום של מידי שאף אחד לא יודע עליו. אולי זה באמת הצורה האמיתית של מידי, ואתה לא יודע. מידי תסתכלת עליהם, אפשר לעבור ליד הכביש הגדול? יש את זה באנדר קומון? מייג' העליון אומר, אולי עדיף שתלכו מסביב. אוקיי, ואז זה פחות טינג. נעבור מסביב. יפ. טוב, נגענו פה. ויקטור, יס! אתה ווינינג? כן, כשאתם מגיעים פה אתם רואים את כל החבר'ה יושבים פה מחכים. וניזנה נשענת על הקיר ליד ו... כמובן וכזה ככה היא נראה שהיא
היא משתמשת בסכין כדי לשאף את הציפורניים שלה, ואנחנו כזה, אה, נזכרתם להגיע סוף סוף. כן, ואז שיר מרציעה את הראש המקובל של מויל. טיפלנו בזה. טכניקלי הוא לא מקובץ כי אין לך סקול. לא, אבל גם סקול וגם גם אברוס ידעת לך השם. אוקיי. שניהם ידים. וזה מרל. טיפלנו בבעיה שלך. הנה הוכחה. ואני שומר את זה לעצמי. בסדר, אני מקבל את הטיעון הזה. אתם רשאים לעבור למטה? שיר, שימי שני צעדים אחורה. אל תתקרו לי כל כך. זה היה המקום שבו נעצרו אותנו פעם קודמת, זה עוד ככה. את צריכה להתקדם קצת. גברים מאחורה, נשים מקדימה. אל תגרמי לעוינות, לאו. אוקיי. אז מי מציג לנו את הדרך למטה? יצאו מההיכל לכיוון מזרח, ותמשיכו מדרגות. מה בקשר לה? ההסכם שלנו. כן. אנחנו נכבד את ההסכם שלנו. פתרתם את הבעיה שלי? תפסיקו לגרום לי טוב. אני מקווה שיהיה לכם פה זמן נחמד. ויום, ויום טוב, אני מניחה, אני לא יודעת איך אתם פועדים. I said good day, sir. לא, לא, לא. Good day. סליחה, אמרתי מזרח, קבעתי מערב. זה הטעות שלי, אני מתנצל. מערב. לא מכירה את הקומות שלה יותר מדי טוב. אני שכחתי רגע שמזרח זה שם ומערב זה שם. לא, לא, זה פשוט הם דראו איפה שסורחת את זה לא חשוב, אז הכיוונים האלה לא בדיוק. כן, אנחנו תקועים פה זה. ברגע שאתם רצים אותך חוצה, אתם רואים את ככה... אולי אברוס קולדו שנייה האחרונה, את ניזנה מסתכלת לכיסא, לכהנת, מסתכלת לכם חזרה, ואז מתחילה לרוץ אחריכם. אגב, אתם יודעים שאולי יכולנו לבקש ממנה איזה משהו אקסטרה, כן, על זה שלא רק שעשינו את המשימה, גם החזרנו את אחת מהחסרות או אלה. די שכרתי בוונד הזה, בסייקל, סיקל בשביל העלות הזאת. כן, איזה ענת, קרה משהו? אני שואל באלביש. היא ניגשת לכם ככה. כן. בוא רגע, לא ליד העכביש. לא ליד העכביש. לא. לא יהיה לנו תקלות. אני סוג של חייבת לכם את החיים שלי. אז אני כן אגיד לכם עוד טיפ בחינם. יש כוחות שלנו בקומות התחתונות, חלקם מהם חברים שלי, אני אשמח אם לא תהרגו אותם. וכדי לעזור להם להימנע מזה, היא ככה רגע מיישרת את הצוואר שלה, תופסת את הטיליון, מוציאה החוצה, אתם רואים סקרב עכבי שחור משרשרת, מבריק, פשוט ככה משחרר אותו ומגישה לך. ושוב בזה, תגידו להם ש... יש לכם רשות להיכנס. או, זה יפה. יש שם שאני צריך לדעת? כי אני חושב שעם שם זה יותר חזק. אתה יכול להזכיר שניזן הביא לך את זה, לא? כן, אבל אם אני אפנה למישהו ספציפי, אז אתה יודע, זה ייתן לי עוד קרדביליטי. כי אני לא מניח שכולם מכירים את ניזנה. אני די בטוח שהם יראו אותך לפני שאתה תראה אותם. גם אברוס, למה אתה מעליב את ניזנה, הלוחמת המהוללת? אני בטוח שכולם כאן שמעו עליה. אני בועד... תראה את זה בראש. אני בועד ברגל של קיירו כזה, פאק, עם הנעל, תאי כבר. אני הייתי קצת out of it לפחות כמה ימים, אז אני לא יודעת מי במשמר עכשיו. בסדר, זה לא משנה. אם יש מישהו שאת יודעת שאני יכול להגיד שאני יכול להזדהות, כאילו, היי, אני בשם ניזנה רוצה לדבר עם הבחור הזה, והוא מכיר את ניזנה, אני מניח שזה ייתן לי עוד איזה קרדביליטי, אבל אני יכול סתם להגיד, ואני גם יהיה זה, אני פשוט רוצה שזה יהיה יותר. אברוס, אני חושבת שהיא מחבבת אותך. היא כזה...
לא, לא פתאום. זה במחשבה, זה במחשבה. במחשבה היא לא חלק. אמרתי, תעשו ככה ממש. שיר אומרת, שיר אומרת, שיר אומרת בקול, אבל שרשרת יפה, אני אין לי בעיה, גם לבוש את זה שיראו אותי מגיעה ואז נגיד שזה... אם אתם איכשהו חוזרים דרך פה מתישהו, אני אשמח לקבל אותה חזרה, אבל עדיף ש... זה מחיר קטן לשלם. אוקיי. אנחנו מעריכים את זה ומקבלים... סתם שדי, אם את רוצה עותקים של דברים כאלה, אפשר לשלם לאברוס כסף על הלחש שהוא יעשה. אתה לא הולך לדפוק את הכלכלה בייצור מס פרודקשן סיני סלש מהיר לשמור את הכלכלה, אל תעשה את זה. זה גם חלק מהחשיבות של הדבר הזה, גם התהליך, לא רק הביצוע עצמו. טוב. מה רציתי? מידנייט אומרת תודה עוד פעם על הסיקל שהיא מצאה. לניזנה וממשיכה. סיימנו להיפרד? קדימה, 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 את צריכה לזוז יותר מהר. אחריי. את זזה בדיוק במהירות שלך. ייי, יפי. אבריל, בזמנך הפנוי? אני לא מובילה לשום מקום, אני אוליך אתכם לאיבוד. אתם הולכים ככה נשענת ככה על הקיר, ו... כזה מבט אחרון שלכם הולכים ו... אוקיי, that was an adventure, back to work. אברוס מגיע? רגע, אני אעלה ל-20 פיט. יש פה מלא פטריות, נכון? כן, יש פה צמחים, יש פה פטריות על הרצפה, על הקירות, יש עצי זירקווד גדלים פה. Giant lizard. מעניין, היא אמרה מערב, אבל היא לא אמרה אם כשאנחנו מגיעים לפנייה כאן האם ללכת צפון או דרום. אני די בטוחה שהולכים לשם. ערן, מה זה הג'יינט ליזרד? איזה סייר זה? הג'יינט ליזרד? אני לא צריכה להפוך לזה מתישהו. הוא סייר רבע. רבע? שיר, אם את חושבת שצריך צפונה, אולי את רוצה שאני אלך קודם דרומה כדי לראות מה יש שם, ובמקרה הכי גרוע נגיד שהלכנו לאיבוד. אבל ברגע שנגיע לקומה למטה, לא נוכל להשתמש בתירוץ הזה. יואל, יש גם סעות יוד של סייר 4 ו-5 אם אתה מחפש. הפטריות האלה גדולות? לא, לא ממש, רובם לא. אני צריך למצוא משהו להטיל עליו את הוויקן. שיר, עכשיו, מה היית הטיעון של קיירו? מה, כן, הוא צודק, בוא נלך לפה. רגע, מה נלך? קיירו אמר שזה יהיה נחמד, אז בוא נגמר את המפה, כאילו. כן. אני אומר לך במחשבה, אבריל, אנחנו אוהבים לחקור מקומות לפני שאנחנו הולכים לראות מה יש בכל מיני מקומות. אברוס, תראה אם יש פה דלת סודית. אברוס. פה אין דלת סודית, פשוט יש בעוד הנהר פשוט נכנס לתוך איזשהו סלע ולאט לאט המקום קטן, פה המנהרה פשוט יורדת. אתה יכול להביא אותי לשאר הקבוצה? רגע, פה רואים את הנהר? רגע, שנייה. תביא אותי רגע לשער. לא הבנתי. ערן, פה רואים את הנהר? לא. אני מטיל לייט על חתיכת מקל וזורק אותו במים. לא, לא, זה לא נהר פה, זה לא המים. זה משהו שאלתי אבל. טוב, נו. אם זה לא המים, אז לא נבדוק אם לפה הגיעה הצלחת שקשורה למקל שחיפשנו. אוקיי. נחכה לפינג. בוא נראה, הכניסה נמצאת פה. אוקיי, אחרי עוד איזה 10 דקות רבע שעה הליכה, אתם מגיעים לאיפה שהמנהרה נגמרת, מתעכלת, נשברת. יש ממש נראה כמו מחסומים שעשויים מעולי עץ מגולפים. זה פשוט לא רוצים שאוכלוסייה כללית תעבור בסגר, אז שמו את המחסמים האלה. אוקיי, אבריל, בואי.
שיר נוגעת לך בטבעת ואומרת, אוקיי. ברגע שאת מתירה את זה, זה אומר שאנחנו סוקרים את כל האזור, ואז חוזרים לבדוק דברים קטנים. כדי שלא נבזבז את הלחש. אוקיי. היא עדיין לא עשתה טיומנט לטבעת למיטב ידיעתי. דוס? ראי, היא לא, היא ניצלה את השוק שאני הייתה לדיפיין פמיליאר בשבילה. היא צריכה להחליט, היא לא אמרה שמה היא עושה. כן, עושית לה טיומנט? כן, אני ותר על הגלימה. על הגלימה? לא על החרב? כן, זורקת את החרב שלי. ממש. עדיף לך לוותר על החרב, רק אומר. אוקיי, רגע. מה, אוקיי. זהו, העניין הוא שאם היא משתמשת בגרייט סורד, זה אומר שבלי מגן, זה אומר שהיא מסתמכת רק על ה-Unarmored Defense שלה, או בונוסים נוספים אחרים, וה-Clock of Protection זה בונוס ל-AC. כן. עדיף לך לוותר על החרב ולהשתמש בלחשים שיש בטבעת, באמת? בונוסים, ולא... החרב? רגע, איזה חרב לקחה? חרב פלש? פליימינג גרייט סורד. כי רינג אוף ספלסונג. אוקיי, כן. שאנחנו יכולים לעשות... העניין הוא... לא, העניין הוא... אל תשכח, עדיף לוותר על הגלימה מהסיבה הפשוטה. עם הלחשים שאנחנו שמים לה בטבעת, זה שפוגעים בה עושה מלא נזק לאויבים. כן. אז כל זה, אנחנו מחליפים ל-AC בעוד חיים ונזק. כן, לא מגיע לחצי שנה. נקו. זה נחמד, זה לא וואו. בסופו של דבר זה החלטה של השחקנית, לא שלי, אז... החלטה של השחקנית, אנחנו יכולים להציע. אנחנו רק אומרים מה האפשרות הכי טובה שלך, את יכולה בכיף. אנחנו לא אומרים מה האפשרות הכי טובה, אנחנו אומרים מה האפשרות... אנחנו אומרים מה האפשרות. זה אופטימלית לה. אנחנו נותנים לך אפשרות, אנחנו נותנים לך אפשרות, מציעים, אנחנו אפילו לא אומרים מה הכי טוב. את מחליטה מה הכי טוב ומה מתאים לדמות. את רוצה, אני אפילו אציע לך מייג' ארמור, אולי זה יותר טוב לך? לא, יש לך... אולי זה יותר טוב לך לאסוף נוצרות... לא, נכון, יש לה מגן נגד סייקיק, נכון, סליחה. לא, לא, היא הורידה אותו, יש לה... היא הורידה אותו? היא שייתה בטלנטי. כן. יש לה יותר קונסטיטושן עכשיו, זה... אז מייג' ארמור רק הוריד לה את ה-AC באחד. אני בטוח שהיא יודעת הכי טוב מה טוב לדמות שלה. רואים את הברברים, רצה במעגלים מתיישר לתוכחים. רגע, מה אנחנו מחפשים פה סורי? דלתות סודיות אני מניח, לא? לא, אנחנו מחפשים, מתחילים לחפש הכל. אוקיי, אז אני מתחיל לחפש, אני יכול, אם אני אשתמש במשקף, גלגל... מה אתה מחפש? יש לנו World of Secrets, לא? בוא נראה אם יש לנו את זה. אמור להיות לכם World of Secrets למען האמת, כן. אם יש לנו, הוא לא עליי. הוא לא עליי גם. מי מחזיק אותו? זו שאלה מעולה. הוא לא היה אצל מידנייט? לא, ריין. ריין, יש לו World of Secrets. ריין, לא המשיך את זה בקבוצה, הוא הלך עם זה. אז אין World of Secrets. יואל, אתה לא יכול לעשות את זה, אתה לא יכול... לקחת לנו חפצים, להחליף דמות ולהעלים אותם, זה לא... אני אגיד לך אפילו איפה הוא קיבל את זה, הוא קיבל את זה מהדרקון פיות. הוא לא קיבל את זה, הוא לא קיבל את זה כמתנה מוויירס אפר? כי מקבלים את זה כריוורד על אחת השליחויות. לא זוכר, אבל מה אחרי זה? קיצר, אני מחפש דלת סודית, מעבר סודי, כל דבר כזה. יש מעבר לשם, אתה פשוט רואה אותו. אבל הוא חפש משהו שהוא לא רואה פשוט. אני מחפש את השני שוטרים פלוס עובד עירייה שאמורים להיות במחסום. פה זה המנהרה שמנה הגעתם. כן, אוקיי, חברי? לא, אבל פה אין משהו? זה המנהרה שמנה הגעתם. מה זאת אומרת? הגענו מלמעלה, לא? כן. אוקיי. אוקיי, אנשים, להתפצל כולם, כל אחד ייקח טונל אחר. רגע, משהו אחד קטן, שאלנו את... נירוונה, אתה רוצה להגיד? נירמשהו, מה שקוראים? ניזנה. מה יש בקומה הבאה? או מישהו מהם? לא, לא נראה ששאלתם. תבדוק ברשימות שלך מה שלמדנו מהפרופסור. כן, מה למדתם מהפרופסור? למדנו כל כך... פתאום אבורוס פותח לנו את הספר, רגע, מה הפרופסור אמר?
אין לכם מושג כמה בא לי להגיד מידנייט כזה, הלו! לא. 10 זה היה דראו, לא? 11, כן, 10 זה דראו, אנחנו קומה 10. 12 זה המבוך. 14 זה שביל. השביל ה-14 זה של האלפים האפלים. אנחנו קומה לפני המבוך. אוקיי. אנחנו קומה לפני המבוך, אבל זה לא מאוד תורם לי. שהוא אומרת, אני רואה שמשייה. אוקיי. זה שמשייה? מה זה הדבר הזה? מידנייט גלגלי, אני חושב שדווקא דק סייב היא הדבר הכי מתאים בהקשר הזה. רגע, ירדנו קומה לא, כן? לא, אולי? כן, ירדנו קומה. ירדנו קומה, זהו, לא הייתי שנייה. אז מצאנו את הירידה למרות שרצינו להמשיך לחקור? כן, זו הייתה הירידה. אני משתמש באינספיריישן. אוקיי, רגע. קומה 11! או וואו, הוא משתמש באינספיריישן, גייז. אני רושם את זה, כן, נשארו לי רק 6 עכשיו. ייי. דראו פה קופץ ממסתור ומנסה לתפוס אותך ו... to grapple, אבל you're too fast for it. גגלו זמן. אני די משער שהוא מנסה לתפוס יומנויד, הוא שומע הליכות וכזה. רגע, מה? גגלו זמן. רגע, הליכות זה לא... אנחנו יכולים רגע לצעוק עליו משהו לפני? אתה יכול לצעוק מה שאתה רוצה, אבל... we are doing this. רגע, יואל, מידנייט לא הייתי על המט הזה? לא, היא גם התחלתי ללכת. אני פשוט משאל את זה בראש שכזה, הדראו קופץ ונסה לתפוס יומנויד, אבל מידנייט היא חצי? כזה, מה? חסר לי... בואו תצעק, אנחנו... שיר, תראי לו את הזה של... רגע, חסר לנו, חסר לי מידנייט. הנה, 9! עם אדוונטג' 9! אל תדאג, אברוס, אני ראשון, אני יודע איך לטפל בדברים כאלה. סבבה. שיר, יש לך שרשרת, אני מזכיר. כן, זה לא אצל אברוס? זה לא אברוס לקח את זה? לא, עברנו בסוף לשיר. שיר חוטפת קרוסבור בולט. ב-19? לא נראה לי שזה יפגע, נכון? כן, כן, 19, כן. 19 פוגע? 19 פוגע... אני צריך פויזן, לא? לא, שיר. בשיר, אין סיכוי. זה בגלל השיר שלה, כאילו, פספסו אותי פגעו בה. אז כן, מאחורי הקיר הזה שם, מגיח עוד דראו, פום, ו... נתז לך מהשריון. ואז הוא הולך לכאן. לא, שנייה. הוא יתגנב לפה. ויעלם מאחורי ה... מאחורי האוהל הזה. עכשיו תור קיירו. אוקיי, קיירו פשוט צועק עליהם. תעצרו! יש לנו אישור מהמלכה להגיע לכאן וניזנה הביאה לנו את הטיליון שלה להוכיח לכם ואיפה שיר כרגע נמצאת? מאחוריך שיר ממש עומדת ליד המחסום, אתם זה שברחתם קדימה אוקיי, בואו נזוז רגע אחד אחורה, רק להסתכל אוקיי תן לי רגע רק לבדוק משהו על... I'm stealing my shield! אתה יכול להמיר את זה רק לשליטתי שאני אפסיקו לגנוב לי את זה? כן. זה יקל על כולנו. כן, אוקיי. כי זה לא באמת לפיס המגן שלי, אז כל פעם שזאת סתם stealing my shield! אוקיי, ואני משתמש באקשן בשביל להטיל mage hand לוקח את הטיליון משיר הטיליון אצל אברוס לא, הטיליון על הצוואר של שיר תלוי אברוס העביר את זה לשיר אוקיי, אז עם מייג'נד אני פשוט מנסה להרים את זה ולהראות להם אם שיר תיתן לי אתה רק מרים או שאתה תופס ושולף? לא, תופס, שולף ושולח להם אני יכול להזיז את היד הזאת, לא?
לא רשום, אוקיי. כן, אבל השיר לא תביא ליד רנדומלית לקחת מהדברים, וגם התנועה של המייל של ה... זה לא רנדומלי, זה לא רנדומלי, יש קשר מחשבתי, שיר, אני לוקח את הטיליון ומראה להם. ככה, ככה, איך שאתם לא רוצים, מה שזה לא יהיה, זה הסימן, אוקיי? פשוט להתחבא מאחורה, מאחורה. לשיר, לשיר אין בעיה פשוט לחסום את זה אם היא רוצה. שיר נותנת או לא נותנת, זו השאלה. אנחנו יודעים ששיר לא נותנת. להתחבא מאחור, וזה. פיין, עקשנית, הייתי מראה להם את זה, אבל בסדר, את רוצה שחיים שלך... תגיד להם את זה באלפית או באנדר קומנט כדי שהם יבינו, ואז הם ידעו על מה אתה מדבר. כן, אני לא יודע אלפית או אנדר קומנט. הלך תחד להתחבא מאחור במקרה הזה. כן, כן, אני זז. ביחד עם זה וביחד עם זה, טטטה, בואו נלך 50 אחורה, 40 זה מספיק. אני השתמשתי כבר באקשן להטיל קסם, אני יכול לגרור אותה עדיין? כן, פשוט יחסי טוב. אוקיי, מעולה. לא, לך, לך, לך. לוקח לכאן, לוקח, מרים אותה. אוקיי, עכשיו... 40 אז עוד 20 פיט, אז אני מזיז אותה לכאן לאחורה. זה מה שאני יכול לעשות. אוקיי. אוקיי. אם היא הייתה נשארת על המטאטה, זה לא היה קורה. מידנייט עד כאן. אחד מקדימה שלי. Okay. כאילו כאן. יש שם ספייקס, אני מעדיף לא להיות על הספייקס. הוא מרחף מרחף באוויר. כן, אני מרחף באוויר. מישהו מעל ספייק זה די מה שעושים כדי להפחיד אותו. כן. ספר לנו איפה אתה באת. ספר לנו. אני רוצה להפחיד אותה, כי זה מה שקורה כשהיא עוזבת את המטאטה. היא לא מגיעה איתי. אבריל. רגע. מה הזווית ראייה של מידנייט? אני חושב ש... כלום? פחות או יותר? תן לי... די מוסתרת גם עדי הסלע. נהיה. אין מידנייט. לא, היא לא רואה את זה. אין מצב שהיא רואה את זה. אז זה מחוץ לטווח הראייה שלה. אבל זה גם בטווח הגבוה של ההנד קרוסבור. אז... 9. זה... מה זה? חץ עובר לך מעל הראש. אני מנסה להזיז את זה כי זה משהו זז מעליי. אוטומטית. ומה הפאסיב של שיר? לעשות טיבית פאסיב פרספצ'ן, הוא כתוב פה. כן, 12. אוקיי, אז you didn't see that one coming. כשמפה מגיח עוד דראו. הפרספצ'ן הוא 10, אני צריך להתקן. אז מפה מגיח עוד דראו ויורה עלייך. זה רגיל אם אני לא טועה, כי זה מחוץ לטווח. אז זה 7. והוא שוב נעלם לו מאחורי ה... עכשיו אבריל. טוב, איפה השרשרת כרגע? אצל שיר. עליי אני יודעת לדבר בשפה שלהם, זה בסדר. גם אני, אבל אני אתן לך לעשות את זה. את יכולה לדבר, אני פשוט אחרי זה אגיד שוב. לחזק את דבריי. זאת אומרת ששיר מאוד נקשרה לטבעת הזאת במהלך 3 השניות שהם היו ביחד. השרשרת הזאת. אני רוצה לראות מה המרחק, ואם אני יכולה... כן, אני יכולה להגיע לך לקחת את זה? לא, את לא יכולה... כן, את יכולה גם לעוף מעל הדברים האלו, כן. כן, כולם... יכולה להציג להם את השאלה שחקרת שהיא על הצוואר שלי. רן, התכוונת לשבור מטטים? כן. רק אומר, כן. כן. את יכולה פשוט לגרור את המטטה שלי, יחד להתגיע אליהם, במקום לקחת את השרשרת והצוואר, זה יהיה לי יותר נעים. שונא תעופה לדמויות, שונא, אני חושב שזה... אתה צריך להצטרף לדראו. אני חושב שזה הולך... אומר הדרואיד שיכול להפוך לחיה מעופפת. בדיוק! אומר הדרואיד שיכול להפוך לחיה מעופפת. אתם יהיה לכם מטטים ואני אהפוך לציפור... אתה מדבר על תעופה כשאתה יכול להיות בתוך האדמה. נכון. בבקשה. זה פשוט מוריד מהמיוחדות של הדרואיד שכולם יכולים לעוף. כן, כן. חוץ מזה הדרואיד לא מיוחד בכלל, הוא לא יכול להפוך לפאקינג ארס אלמנט. טוב, יאללה, דבר של אבריל, שקט. כן. כן, אני מושכת את המטאטה ואני לוקחת את כולם איתי.
רגע, אז פה אני אמורה כבר לראות אותם. הם יקרים. תקרו. אוקיי, אז ניקח... ניכנס 10 מטר קדימה. עד איפה שאפשר. עשית בעיקרון, לקח לך 40 להגיע לפה. לא יבוא מישהו אחר רק 5, אז תצטרך לעשות דש כדי להיכנס עד פנימה. או פשוט לדבר אותם מפה. כן. בואי נדבר איתם מפה. אוקיי, אז אני... כזה מרימה את הטיליון שנמצא עדיין על הצוואר של שיר, ואני אומרת, אל תראו עלינו, אנחנו חברים של ניסנה, והמלכה שלחה אותנו. איזה מלכה? מה אמרתי? הכהנת הראשית. כן. יוצא פה דרמה מאחורי האוהל ועדיין מכוון לכם את ההנדקרוספו שלו וכזה אתם מכירים את ניזנה? הכהנת? וכזה מסתכל אחורה מאחורי האוהל ונדריד, שמענו משהו על זה? הם מדברים באלפית למי שמבין שיר אומרת להם, לא, אנחנו עשינו משימה בשביל הכהנת בשביל אישור מעבר למטה הלכנו, הרגנו את מוירל, הנה זה הראש שלו ושניזנה הביאה לנו את השרשרת כי הייתה חייבת את החיים שלה למידנייט שהיא חתולה קטנה עם החזקה שעושה קסמים חזקים ששם ובגלל שהיא חייבת את החיים הביאה לנו את הסימן כדי לדבר אתכם אחרת הייתם נתים אני קצת מדמיין את זה ששיר ככה מידנייט חתולה קטנה מפיק לך מעבר לקיר שולפת את מידנייט מידנייט אומר the next person that will hand me I will bite him הוא מסתכל עליך ושם את הקשת על הצוואר מסתכל על הסקרב ניזנה חייב את החיים שלה לחתולה הקטנה כן היא תשמע על זה למאה שנים הבאות מיני מסתכלת עליו שתוכל לצחוק עושה 4 צעדים יוצאת מהגומחה הזאת לכיוון השמשיות האלה תוך כדי שהיא הופכת לאלוזר אוקיי, תוריד וואל שייב תהפך לאלוזר אוקיי ושיר בשלב הזה מבינה שזה מספיק טוב כדי להגיע... השאלה אם היא אומרת משהו לפני או... היא פשוט מראה שהיא לא חתול קטן, נשבע לה שמתייחסים אליה ככה. כן, זה כזה... וואו! כן, הוא... אוקיי. החתולה מאוד חזקה. I'll keep that in mind. איך שחרים מביניכם? תגיד לך אחרים ביניכם בקומה שלא יתקדמו אותנו כי... רגע, אז מה אתם עושים בבית השופכין הזה? לא, אנחנו יורדים למטה. שנייה, רגע. כן, אנחנו יורדים למטה. בואו רגע, ספרו לנו אבל על הקומה הזאת. מה יש פה? רגע, גל פספויז'ן. Can we eat them? אתה רוצה לומר שאתה עוזר למישהו אחר במקום? אני כן נחמד, אני עדיף ששיר תגיד את זה, אבל כן, שיר... למה? תראה כמה... ארבע. אתה רוצה שאני אשתת על השיחה? שנייה. לא ככה רוצה. לא, go for it, כן, כן. טוב, אז שיר כזה, נחת היד עליו רוס, שנייה, רגע, רגע. רגע, רגע. יש לי את זה? לא, אני חושב... זה לא קיים? מסתבר?
הנה זה. תן לי את ה-image address. אני צריך לחתוך את זה קצת, שנייה. לא לבכות על הסנאים. הכלבה מנסה לאכול את הסנאים. אוקיי, שלחתי זה בדיסקורד. הסמל שאתם רואים לא שהוא לובש כשרשרת, כמו הסמל שניזן נתנה לכם, נראה ככה. זה לא סתם... זה הסמל של ניזן או שלו? של שניהם, שניהם לא שומעים את אותו דבר. סבבה, אני אוסיף את הלינק לתיאור של השרשרת. זה הסמל של הבית שלהם בקיצור. כן, זה קל לכם מאוד להסיק שזה הסמל של הבית שלהם. אז אברוס שאל מה יש בקומה הזאת. כן, וכשהוא שואל את זה ככה שיר מליחה עליו את היד, אומרת לא, אברוס, תראה, הם. רגע, רגע, כן. כן, סליחה. סבבה. לא לנשום רוק זה רעיון טוב. אז אומר, הלטאות הגדולות מסתובבות, ראיתם אותן? מסריחות נורא? לא, אבל בוא ספר לנו גם איפה נמצאים במדינות אחרות שלכם. אז מפה אנחנו משיגים אותם. הוא ככה מסתכל על אברוס, פשוט מישיר אליו דד פן. אל תלכו דרום מכאן. מה יש דרומה? זה עסקים של הבית, אל תיכנסו לשם. יש גם כמה כאלו יצורים מסתובבים פה, אז בכלל לא להתעסק איתם. אם אתם כמובן רוצים להמשיך לכיוון מערב של הקומה הזאת וככה אולי לעזור לנו עם עוד כמה תארות קטנות משלנו, זה יהיה מאוד נחמד אצלכם. אני יודע שאתם מהסוג שמשעמם לכם אז אתם הורגים דברים. לא, הקהלת שלכם סחרה אותנו מראש, בדרך כלל. אני ואברוס פה מגיעים לי משום אחר אפילו. אנחנו עולים הרבה, אתה יודע כמה צריך לזמת אצלנו משום אחר? הוא מסתכל עליכם כזה, I'm so happy for you. מינה מסתכלת עליך, שיר ועל אברוס כזה? אני חתול, הוא צודק. אבל אתם מבינים, אם אתם רוצים שנעזור לכם באמצעים שלכם, אתם צריכים לספק לנו איזה תשלום, איזה תמורה, כאילו. אם אתם לא רוצים, החיים שלנו יתמודדו עם זה, פשוט אם אתם, אם כבר הייתם נחמדים לכהנת פעם אחת, זה גם יכול לחשב כמחווה טובה. רגע, מה יש שם שאתם צריכים להתמודד איתם? כמה חולרות שעולות מלמטה. הן נראות כמו... אתה רואה שהוא סוג של בכוונה מתמהמה עם זה? אולי תסתכלו, תראו עצמכם. פשוט אם אתם רואים, או ככה הוא מרים את הסמל שלו, אם אתם רואים חבר'ה שלנו מתקיפים משהו, עדיף שתעשו את אותו הדבר. מינה מסתכלת על שיר ואז על קיירו ואז מסתכלת על קיירו. קיירו, אני יכולה להוציא ממנו קצת יותר מידע? שנייה. שיר, אני חושב שכדאי שתגיד להם שפעם הבאה שלא יתקפו כל דבר שהם רואים לפני שהם מתשאלים אותו. אני מנסה לדבר, אבל אתם כל הזמן מדברים לי בראש ובאמת שאיתי. דרך אגב, אני אותם שיבוא צבא. כן, דרך אגב, הקולט שלכם דעת מזה, אבל צבא מאוד מווטרדיפ הולך לרדת פה בקומות למטה, אז גם אתם תהיו מודעים לא לתקוף אותם בטעות, כי... איך תגיד את זה ככה, יש שם מספיק לוחמים כדי למלות את המערות האלה עד אפס, אז אתם לא מנצחים בכל מקרה? והכהנת אישרה לזה לעבור. כן. אבל העניין שאם יתקפו אותם בטעות, הם לא כמונו יחכו וידברו איתכם, הם יתכנסו בכם ישר. הוא כך מסתכל רגע מסביב, ואז מסתכל עליך שוב, מתי זה אמור לקרות? שבועות בערך. בסדר, לא בכך אני אהיה פה. אוקיי.
אוקיי, אבל באמת תזהרו, כי אנחנו יכולים להרוג אתכם בטעות, אתם לא מהמישור שאני מגיע, אז אתם מתים מהר מדי, שפוגעים בכם. האלפים אצלנו פשוט חזקים יותר, אז אתם מאוד פגיעים, תזהרו. אתה רואה שקצת רוטן על זה, אבל זהו. לאן אתם הולכים עוד שבועיים? אני לא נשאר בחור הזה עוד במשך שבועיים שלמים, שצריכים להחליף אותי. זה החלפת משמרות, לא שאתם מסתלקים כשבט. מה זה, אני לא בכך יהיה פה. איך ירידה לקומה מתחת? כמו שאמרתי, אם אתם רואים חברים שלי תוקפים משהו, תעשו אותו דבר ואז תמשיכו הלאה. לומר מערבה, אתה מנסה לומר לי. כן. ומה יש צפונה? אני פתאום לא שומע. אתה מקוטע. כן. מה יש צפונה? מה יש צפונה? ככה מסתכל מסביב לחדר, מה יש צפונה? לא הלכנו משם. אוקיי, אז אנחנו הולכים לבדוק מה יש שם, תודה רבה. ואתם רוצים, אם אתם, כן, תיזהרו לתקוף אותנו פעם הבאה, כי חתולה לפעמים מתעצבנת. רואים שאני מזכיר את החתולה כזה. אוקיי. You're using midnight intimidation tactic. אני 76, בין מטר ל-76, עוד לא החלטנו גובה. כן, אבל מדי פעם שינית הצורה. אני מבין למה גמד ברברי הוא מפחיד, כי הוא גמד ברברי. אם אני שוכב במשקוף של דלת, אני לא מגיע בין צד אחד לצד השני שלו. נכון, הבעיה היא שאתה הופך גם לדברים אחרים בהראית עליו. אני יכול לנסות להרכיב ארסל על ה... תכתוב את האחד על המטטה של בשיר, תרכיבו של מישהו אחר. כן, כן, אני מנסה להרכיב ארסל על המטטה של קיירו. זה ייקח סבן. בסדר. אוקיי, אז חברים, צפונה? צפונה. בואו נחקור קצת. אלא לא נודע. מה אתם חושבים שיש דרומה? אני אומר במחשב. אני לא יודעת. הבתים שלהם אולי? אנחנו לא חושבים על זה. כשאתם מתחילים ללכת ככה במעבר הצר צפונה לגמרי, הוא מסתכל עליכם וכזה... תנסו לא למות כשאתם עוקבים אחרינו. מה זה? תנסו לא למות תוך כדי שאתם עוקבים אחרינו. מידנט גם דוברת? יש לי הוראות אחרות. לא, מדוברת. הם לא מדברים מדוברת? לא, הם מדברים אלפית. את לא מבינה כלום שקרבת בשיחה הזאת. חוץ מתרגומים שלנו. דרך אגב, ערן, שיר לגמרי מסתמכת על הבליינד סייד של מלודי כדי לוודא אם יש משהו בהמשך המערה, כן? אוקיי. אז רק תגיד לי אם מלודי אומרת לה משהו. אוקיי, אז שלח את מלודי עד איפה שאתה רואה ו... לא, מלודי נמצאת על הכתף שלה, זה פשוט 30 פיט קדימה. למה אתה נתקע ב... כן, סטאפ רנינג אינטו ג'יאומטרי. סטאפ רנינג אינטו ג'יאומטרי. מערה קטנה. סטאפ רנינג אינטו ג'יאומטרי. איך שאני רואה את זה, שיר עוברת ואתה שומע סריטות של המתקים בקירות. אוקיי, אז כשאתה רוצה, רגע, כשאתה רוצה, תשלח את מלודי לאן שאתה רוצה ואני אגיד לך מה היא רואה. או מה היא שם עליו. בוא נשלח אותה לפה. ואתה רוצה את החדר הבא, אוקיי, בוא נדבר על החדר הבא. המערה נפתחת למערה גדולה יותר, מלאה ב... זקיפים גדולים, יש שלולית של דם באמצע המערה עם שובלים לכל מיני מקומות ושריטות ואפילו קצת ציפורניים שבורות וחריטות באדמה בדם ומה שנראה כמו מספר גפיים וראש בתוך השלולי דם. של איזה סוג ייצור? כן, דרך העיניים של מידנייט
לרגע? של מלודי לרגע? עוד מעט, שמות. אני חושב שאקו לוקיישן לא ייתן לך... כן. את הפרטים האלה. אז טוב, אז שיר תגיד, טוב, נראה כאילו יש פידינג גאונד קדימה. פידינג גאונד, אדמת אוכל. ושיר נכנסת ובסקל. שיר, נראה לי פעם הבאה אני אשלח את מלי ביחד עם... אוקיי. אז רגע, בואו נשים את מלי קצת מקדימה. אני לא רואה איפה אמברי. כן, אז פה אתם... אמברי נמצא בקבש בכניסה. טכניקלי די מבולגנים פה, מבחינת דמויות, אז... פה אתם רואים פשוט ערימה של עברים. ו... למה ששתי אומר לנו איזה יצור זה? קיירו, אל תעוף ממתחת לזה. תשמור מרחק מסוים. אוקיי. שיר מוזמנת לגלגל מדיסין. אני מחפש למעלה לראות אם יש איזה הוקר או... אז גלגל פרספשן. העברים האלו שייכים לטרול, אבל מה שנראה כמו שלושה טרולים שונים שנקראו וחלקם נאכלו וחלקים נשארו פה בצד. על הרצפה מידנייט רואה עקבות, אבל לא טביעות רגליים באבק, אלא כמו פשוט חורים באבן של משהו מאוד חזק שפשוט ככה הוא טיפס על זה, על התקרה. בקירות תקרה, נכון? זה איזה טורף שמטייל על התקרה. כן, ושנייה, זה העקבות מובילות ל... כן, לדרום מערב, לכאן. אבסורד דרגון שלי מרחרחת קצת, מסתכלת האם היא מבחינה במשהו, מריחה איזשהו משהו. טרול לא צריכים לספור שהוא ימות? יש, בסדר. בשיר של אבוס, איזה טורפים טבעיים יש לטרולים? זאת שאלה נהדרת. טרולים. טכניקלי זה אחלה מקור מזון, כי אתה אוכל אותו והוא משלים את עצמו ואתה אוכל אותו. כן, טוב, אני יכול לגלגל... אני מניע... הייתי מניע... כאילו הם לא יצורים טבעיים, אבל אולי נייצ'ר? אוקיי, גלגל נייצ'ר. קיירו, אתה יכול לנחות? למה? בדרך כלל יש סכנה מגיעה... אתה מטייבס על קירות ותקרה, לא על הרצפה, ובית צריכים לשרוף את השיריות של הטרול. טוב, בסדר, אני מרחף בגובה התקרה, בגובה הרצפה. קונספיריישן. כן, תסמנו מי נמצא איפה. אני פה על הרצפה, אז אני לא מסמן כלום, ואני לוקח אויל ומתחיל לשפוך על הטרול אויל כזה. אתה ניגש, רק נעמד ליד זה, אחת הידיים ככה קופצת ומנסה לשרוט אותך. שטוק. 14 לא פוגע. אז בשני האחרונה מזה את הרגל וכזה איט אויל! איט אויל! אתה מכיר את הסרטים מצוירים שמישהו לוקח ג'ריקן ומתחיל לפזר אול אובר גם על עצמו תוך כדי? כן, ושיר אומר את זה מידנייט, לך לעקור! מידנייט הולכת קצת אחורה. פרזנטיישן! אני שונא טרולים. אני פגשתי כאלה. הוא פשוט מזכיר לי את אח שלי. אוקיי, יש לך מה, בואו נעשה, כן. מי? רגע. מה? מה? לאח שלי יש איזה נטייה שהוא פשוט מסיים למות. שיר, את זוכרת את תומר. זה עם הכנפיים שהוא... מוזר כזה, הבנתי, זה אח של מידנייט. יש לי אבוריישן אח בבית שהם במשך שבועיים, אפילו לא, אפילו פחות משבוע,
פחות משבוע סלד פשוט עינה אותו, אכל אותו, והוא ממשיך לחיות, כי הוא כמו טרודים, הוא פשוט לא יודע שהוא צריך למות, אז הוא ממשיך לחיות. טוב, אם סיימנו את השיחה המרסיסה הזאת, נוכל להמשיך הלאה? המלבבת. כן, רגע, אברוס, אז מה הטורפים הטבעיים של טרודים? 21. 21. אני לא חושב שאתה יודע על משהו ספציפי שפשוט ניזון מטרולים שמעליו בשרשרת המזון, אבל מה שמסוגל לעשות את זה לטרול זה... אתה לא יודע, אתה כנראה לא רוצה להתעסק איתו. זה כנראה משהו מאוד מאוד חזק, לפי מה שאולי מינה תסביר לכם על התקרה, הוא ממש קורע סלעים, מרתש טרולים ואוכל כל מה שבא ליד. כי לאכול טרול, it's about as low as you can go. אז פתח איתך על זה לאכול דראו, זה גם רק שאלה, למה פיירו הולך ליד המקום שמשם בידי קבע שהיצור הזה מגיע? למה הוא נמצא בפרונט ליין? אתם לא זזים לשום מקום, זה הסיבה. רגע, אני אומרת ככה, אנחנו צריכים לצוד אותו, להרוג אותו ולתת לשיר את הראש שלו. אוקיי, אז ואני אסביר למה. הצבא שלנו יגיע לפה, ואם לא נפנה את השטות הזאת, אנחנו צריכים לפנות את השטות הזאת. אוקיי, אז רגע, okay. אבל אנחנו עושים אמבוש באמת עוקבים אחריו. זה מתוך נקודת הנחה ש... הדראו לא יתקלו בדבר הזה קודם וילחמו איתו. אולי זה לטעות שהדראו אמרו שהם מגדלים. לא, לא נראה לי. אוקיי. היצורים האחרים, האלה שראינו אותם עם האלה. טוב, אז... הדבר הזה מסוגל לאכול טרול, הוא מסוגל כנראה לאכול כמה דראוים בלי בעיה. אוקיי, אז שאני ועברי נשים עלינו את המגן של הקרח ונתחיל להתקדם מקדימה ואתם מאחורינו. לא יודע מתי אנחנו נמצא אותו, אתם רוצים שנתחיל לעקור? מישהו כן? מידנייט, את טובה בלעקור אחרי הדברים, נכון? את יכולה להפוך לחיה שטובה לעקור. אני מזכיר לך, ורוס, שלדרקונים יש חוש ראייה, ריח, ואתה יודע. והם עודים רק שלוש... אני כל כך לא רגיל למילי שאני... וגם עודים רק שלוש... אלא אני מזכיר לך שיש לך קומיון ויפנית שבים את רוצה. כן, אני צריכה את צור חי כדי לתקשר איתו, אני לא יכולה לתקשר איתו. לא, קומיון ויפנית זה עם הטבע, זה הסביבה. The spirits. הרוחות של הסביבה, את יכולה לתקשר איתו, אני אם את רוצה. תקראי את הלכה שאתה יכולה לעשות. זה נחשב סביבה טבעית? לא ממש. כן, זה לא מבנה. המבוך הזה הוא לא סביבה טבעית, אבל... אבל העניין הוא שהמבוך מכיל אקוסיסטם שונות, אירן. כן, כן. זהו, זה לא מבנים, זה לא עיר. אבל זה כן אקוסיסטם. זה נראה כאילו משהו חפר פה, זה לא נראה כאילו זה... ואל תשכחו שקומיוניטי נייצ'ר מביא גם מידע על מבנים באזור. כן, זהו, קומיוניטי נייצ'ר יעבוד פה, אבל בטווח מוגבל. בטווח זה מייל או משהו כזה, לא במיל. זהו, המבוך הזה, המבוך הזה הוא איפשהו, אני מסתכל על הגדרות של הלחש, המבוך הזה נמצא איפשהו בין Natural Cave ל-Constructed Dungeon. אוקיי. או, יש לה בליינד סייט. כן, בליינד סייט זה טוב. זה למה שיר משתמש במלודי. את רוצה לקחת את הזמן שנייה ולעשות לנו קמיון? כן, אבל זה לא לוקח הרבה זמן. והיא עושה זה כריטואל. אוקיי. You instantly gain knowledge of up to 3 facts of your choice. שלוש מהרשימה. כן. או אם יש לך משהו שאת חושבת שהוא מעניין אותך, את יכולה להמציא ואני אשקול את זה. אוקיי, אני מניחה שהדבר שאכלת טרולים זה חיה. האם אני יכולה לדעת... זאת אכן הנחה. איפה היא? אוקיי, אני יכולה לדעת... מה היא, או לפחות מה הגודל שלה, לאן היא הלכה, דברים כאלה. הנה רגע לבדוק את הטווח של הדבר הזה באמת. גם את יכולה לשאול איזה סוג של חיי. או שאלה אחת שמכסה את כל זה, מה אכל אותו? אוקיי,
זה 300 פיט בתוך, בתוך אזורים מתחת לאדמה. כן, אני חושב שזה, שאפילו פחות מזה, כי המבוך הזה הוא קצת קונס, הוא גם קונסטרקטד. אוקיי, אז מה השאלה בדיוק? יש לי שאלה אחת. את יכולה לבחור שלוש דברים שאת רוצה לדעת עליהם על הסביבה. על הסביבה? האם גם על חיות? כן. או רק על המקום, אוקיי. אז, מה אכל את הטרולים? זהו, זה לא ממש שאלות לתשובות, זה יותר פחות או יותר... זה דברים שאת מצ... אוקיי. תחשבי על זה שקומיון וויד נייצ'ר הוא סוג של... יש לך את ההיצ'הייקרס גייד לאזור הזה ו, ואת קוראת אותו ואת יכולה לקרוא שלושה דברים מתוכו. פשוט איפה יש תורפים מסוכנים? איפה יש תורפים מסוכנים? אולי נתחיל במאורה, איפה המאורה של... איפה יש מאורות באזור? איפה יש תורפים מסוכנים? זה אפשרויות, איפה יש משהו? כן, כאילו עובדות נפוצות על המקום. כן, זה סוג של הטראבלרס גייד של המקום הזה. יש לך גישה אליו ואת יכולה לשאול שלושה דברים עליו. איפה חנות המזכרות הטובה? זה דוגמה. איפה השומר בכניסה את זה? אבל אנחנו כבר יודעים. בוא נגיד, איפה יש חיות בכלל? איפה יש חיות בכלל? איפה יש חיות בכלל? סיבה קרובה. בוא נראה מה ההגדרה של חיה. והאם הדברים לא עונים עליה. השאלה הראשונה שאת צריכה לשאול פעם הבאה זה הטורף שאכל את הטרול, האם איזה סוג חיה הוא? הוא ביסט? הוא אלמנטל? זה כיוון של איזה סוג יצורים מסתובבים פה. איזה סוג יצורים? יש אלמנטל, יש ארסנל שלם של סוגי יצורים שמטיילים. מה הסוג יצורים שמטיילים פה? אוקיי, אוקיי, אז במדריך שלך כתוב שיש פה לטאות. But they are an introduced species. כן, יש לי תחושה שזה לא לטאה הטרולים, כי ראינו לטאות קודם והן קטנות וחמודות. יש לטאות הרבה יותר גדולות ופחמודות. כשהן באורך של... שלוש ומשהו מטר ועם מוטת רגליים של בערך שתיים, הם לא כאלו קטנות. עוד שאלה? אנחנו לא יודעים אם אני נמצא באזור הדרומי, אולי זה יכול לדעת את זה, לא? שחר, חכה עם זה, חכה עם זה. זהו, אנחנו צריכים לדעת על עכשיו. נראה לי קודם את הזה ולא... אם ראינו את הטביעות רגליים של היצור הזה שטיפס על התקרה, אני יכולה להסיק איזשהו מידע על היצור שיצר אותם? כן. כן. את יודעת שזה לא משהו טבעי? ו... זה לא שום ביסט שאת מכירה שעושה דבר כזה? לפי כל המידע שאת אוספת פה ואת מחברת את הקישור שלך לטבע, הדבר הזה מאוד אכזרי. הוא אייפקס פרדיטור של המקום הזה, והתחושה שאת מקבלת זה שהוא אפילו לא מפלצת, הוא על-טבעי. אבומיניישן. אני לא אקצה. מה הם אבומיניישנס? למי הראשית בעיה? כן, מה השאלה השנייה? שלישית. זו השנייה נראה לי. זו הייתה השנייה. יש לה שלישית. כן. יש לה שלישית. מה המשאלה השלישית שלך? היא גם יכולה להתי איזה כריטואל, אז... רגע, יש לזה הגבלה על זה? כן. once per day. once per day, אוקיי. once per day, כי אם לא היא הייתה יכולה לשבת במשך 6 שעות ו... לכתוב ספר למקום. בעיקרון זה ריטואל והוא זמין לדרואידים, אז... כן, ריטואל זמין לדרואידים, לברברים הוא once per day. הם לא ינסו את הצביטה. רק לדרואידים, רק דרואידים יכולים לחפור לאבנים. מי נהיית את השאלה? אז אתה שומע? אני... לא באמת, אין לה באמת הגבלה על זה. זהו, אני לא רואה שזה הגבלה. זה דווקא הגיוני, בתור ריטואל, ברגע שאתה מסוגל להטיל את זה, אין לזה הגבלה. אוקיי.
אוקיי, אז אנחנו יושבים פה עד שהוא יגיע אלינו. כאילו, די, אבל כן כתוב, שאם את הילדת את הלב הזה, הצייעה של הסטופר שלה פשוט מגיעה, אין יאללה. החיה, אז הסוג של... סוג של מהקיר יוצא כזה דוב כזה, חלחל חצי שקוף, ופשוט מתיישב לידך, והוא מתקשר איתך ברגשות ועובדות. ואני כזה, היי זה טדי, הוא יעזור. וואי, שאלה שלישית. עבורות כזה, קעד כזה, נעים מאוד, נעים. הוא מתעלם מכולכם וכולו מרוכז באבריל. שאלה שלישית, יש לי. אופר לי. יאללה, תשאלי את השאלה השלישית. עוד כבר יש מידע על היצור. מה גודל? או משהו אחר. סייז קטגורי. בסדר, תנו לחשוב על משהו. את הסייז קטגורי תבין מהצעדים. כן. עמידויות, ריזיסטנס. זה כזה, זה עמידויות, רזיסטנסס, לג'נדרי אקשנס, מה הטרש הקטגורי שלו? האם יש לו דקים? אנחנו סתם לזה, יאללה, תנו לה לבחור. כן, לא לדבר. עזבו, אנחנו סתם עשיכים. כן, אתם יותר מרגישים את הזמן. בלי לחץ. עכשיו בשקט. כולם לעשות ככה לאלה. לא, את התוכנית זה לעקוב אחריו, הוא יכול לתקוף אותנו. תשאלי אם יש לו בהסקנה. אם הוא שומר על משהו ספציפי. אגב, לא חייבים לשאול, אם אין אחות שאלה אפשר להמשיך, לא חייב להשתמש. אתה תמיד יכול לשאול על דברים אחרים, נכון? לדוגמה, יודעים שהצפון אין עליו שום מידע ושבדרום יש דברים סודיים של דרום, ושבמערב הם נלחמים בדברים. אתה תמיד יכול לשאול גם על דברים כאלה, עם בנק. האם יש פה מתכות יקרות בתוך הסלעים באיזה כיוון ספציפי? את גמד אחרי הכל! זאת שאלה מאוד מעניינת למען האמת. אם יש פה רוקם צר, אבל... זה למה טומפטן ברברים כל כך יעילים לגמדי? הם מוצאים להם יש צבים. יכול להיות כן. טוב, אז אני אשאל מה יש בדרום? מה יש בדרום? אני חושב שאת מקבלת מזה בעיקר תחושות של איכסה וסבל. אוקיי, מאוד ספציפי. טוב, זהו, אני נפרדת מטדי לשלום. כן, כזה. ואני פשוט נכנס לתוך אחד הניצבים ונעלם. אז עכשיו אנחנו מטילות את הלחש של עצמנו? שנייה אחת, אתה שומע את מידנייט מגרגרת בזמן שטדי היה שם. טובוש, אז נתחיל למידע שהכי סקרן אתכם, בדרום יש איכסה וסבל. איכסה וסבל, זה בורות עבדים? זה מה? זה נשמע ככה. היא שואלת, זה בורות עבדים? או מקומות עינוי. She was a gladiator, she no slave pits looks like. יכול להיות. לא ראינו שום עבדות לעבדים בזמן שטיינו עם הדראו. שזה מוזר לדראו שאין לו עבדים, אבל כן. כן, אבל הם אלפים, והאלפים הם חידים ששיר מתירה יש להם עבדים, אז הם נגיינים. אוקיי, אנחנו הולכים לחפש היצור? זהו, זה הולך להיות יצור ממש, אני לא יודעת מה הגודל שלו, אני פשוט יודעת שהוא מאוד מאוד אכזרי ושאנחנו לא רוצים לפגוש אותו. כן, הולכים לפגוש אותו? יאללה. ערן, דרקון קומודו? דרקון קומודו? דרקון קומודו? מה איתו? דרקון קומודו? הוא חושב שזה זה. אוקיי. אז אנחנו מוכנים. בואו נתחיל לעקור אחריו, יאללה. לא, רגע. לא רצית לחקור את הצעד, את
להיות עץ רגל ולגלות להפסיק את הגודל שלו מזה? כן, מה? בין הצעדים, אני יכול לשאר בין רגל קדימה, רגל לאחורה, כמה יש מרחק? או, עוד שאלה מעניינת. אני שם רגל ימין קדמית, רגל אחורית שמאל, אז אני יכול למתוח איזה חוט וגלל, הוא לארג', לא, הוא ג'יינט, לא, אנחנו הולכים הביתה. גלגל נייצ'ר. Don't laugh at my nature, okay? Inspiration, Yoel, לא משנה, זה כבר פה. כן. פלוס 3 בתור דברית, זה כאילו זה מין כזה, בינדט ככה תופחת על הכתף של קיירו כזה, תעלה למעלה, יש לך סכין מקרוב וככה עוברת על זה ככה ואז את שמה לב שאת מצפה, את חושבת עם זה זה כנראה הולך על 4 אז כזה, את מנסה להתאים את התנועות בתאים לזה אבל זה לא כך מסתדר כי זה נראה כאילו הרגליים יותר מדי זוויות וזה יותר מסתדר לך שהדבר הזה יש אולי 6, יותר סביר 8, אולי אפילו 10 רגליים באסל והוא ארוך באסליקס מידנט מרחרחת את זה, איך זה מריח לה? אני לא יודע מלי, סליחה, אני יכול לגלגל פרספשן אם אתה רוצה אבל באסליקס לא יהפך לטרול לאבן, כאילו אני יודע. יש לי פה מוזר, מסכים. כן. מלא מרחרחת את העקבות. מה זה מריח לה? אני יכול לזרוק לפרספשן, את לא אפילו... כן, גל הפרספשן. אתם יכולים להעריך את הכיוון הזה? 16. 16. הנה את יודעת פה הצעדים. כשהיא מרחחת את הנתיב הזה אז היא אתה סוג של מקבל הבזקים שקצת קשה לך לעקוב אחרי מה זה אבל, מה הולך שם אבל אתה מקבל ממנה בעיקר פחד והיא כזה וככה נכנסה להיכנס לך לתוך הגלימה אוקיי, נותן לה להיות שם בגלימה טוב זה הולך להיות מעניין בואי נתחיל לעקוב אני חושב שעדיף שאני לא יהיה עם הברברית שלנו בפרונט אז אוקיי אני אהיה איתך בסדר? אני אתפוס את הרגע עיקרו אני חושבת שעדיף יהיו שניים מקדימה כי אם הוא מגיע הוא לא יוכל בדיוק לעבור אותנו אז שיר והברברית כדאי שיהיו מקדימה כן, אז אולי אני אפילו, אם חסר בתתי אני אענה על המתתי שלך חבר'ה לא, לא, אנחנו עכשיו צריכים לסדר מתתים פה תעשו עברת מתתי סתם לא מערך טיסה אוקיי, מי צריך להחתים את המתתי החדה? תעבירו אתה יודע מה, אני אהיה עם אמבריל, אני אהיה עם סדר, אני אהיה איתם ואני פשוט אלך אחורה אחר כך זה העברת משמרות כזה אני יכול להשתגר אחורה, אני פשוט אשתגר שנייה אחורה אם אני צריך והכל בסדר. חשבתי אני כזה ארכה את המטטה ותחניק. אבל אבריל, אם זה כן בסליקס, אני כן יוצר את בועה של חושב כדי שלא נהפוך לאבן. אוקיי. אז טוב, ששנינו נלבש את שריון הקרח שלנו. אני צריכה לעשות משהו בשביל זה? את צריכה לעדכן את הטמפורי ליד פוינט שלך ל-40 ולשים על הדמות שלך את ה... סמל של המגדל עם מספר 4 אפשר להטיל את זה על מישהו אחר? לא, יש את זה בפרינג ספלסטורינג זה מה ששמנו הטמפורי פוינט עלה בעוד 40? 20, לא 40, אני מתבלבל עלה בעוד 20 תכווני אותו ל-20 הטמפורי פוינט שלך עכשיו 20 יש לי 9 גם מקודם אז תבטלי אותו זה הלך שאם את רוצה לקרוא עליו ברמה 4 זה אומר יש לך 20 temporary hit points וכל פעם שמישהו פוגע בך חוטף 20 cold damage temporary hit points doesn't stack מידנייט באה ואומרת קרבי שנייה נוגעת בטבעת שלך ומטילה
פייר שילד. אוקיי. מעניין. זה לסטור הראשון של הקומבה. טוב, בוא נתקדם. רק שנייה אחת. אני מטיל על עצמי קודם כל freedom of movement, כי why the hell not. עוד מישהו רוצה freedom of movement? כי יש לי. כן. אוקיי. בוא נתיל את זה על מישהו אחר, תטיל את זה לנקרא צורך, מתנהל. רגע. כן, אבל הוא duration one hour. נכון, והוא טעש. שמגיע אליו בשעה. אני אטיל את זה לפי צורך, ולא לפי... כאילו, שיר מבחינתה לזרוק את הלחשוב הארבע זה בסדר? היא יכולה להעביר לחשים, השאלה אם האחרים גם רוצים להשתמש בקול שלהם? זה כאילו אתם חבורה של אסירים חדשים שנכנסים לכלא ולא יודעים איך ובאמת דברים עובדים, אז אתם מנסים לבוא לבריון הכי גדול ולהוריד אותו? כן, טוב, אז... ערן, זה תמיד עובד בסרטים, אנחנו זה מה שאנחנו... כן, אז ערן, לאיזה כיוון מידנייט רואה את הצעדים הולכים בדיוק? לאיזה צד לא... לכאן. לכאן, אוקיי. אז אני מניח שאנחנו אומרים שאבריל ושיר מתקדמות ביחד אחת ליד השנייה למטה. בוא נגיד את זה ככה, בוא נסמן את זה ככה, שאתם רואים ככה את הצעדים פחות או יותר מאזור הטרול, עולים על הקיר ואז ממשיכים על התקרה לכאן. הוא לא מנסה את עצמו בכלל. כן, רק שאלה, הגובה של התקרה פה זה 10 או 20? פה זה 10. 10, סבבה. וכשאם אתם מנסים לעקוב אחרי העקבות, אז אתם רואים שהם לאט לאט נהיים דהויים יותר. עד שאני חושב שיר ויכולה לשים לב שבמסדרון הבא כבר אפשר לשים לב לאן הם הולכים. מידנייט, איבדתי את הצעדים, היא אומרת בראש. בואי תעזור. אני אשלח את אני יכול לשלוח את הדרקונית שלי לרחח. היא קצת מפחדת, אבל אני בטוח שהיא תוכל להתגבר על זה. לא יודע, היא לא יודעת מה זה פחד בניגוד למלי. היא באמת לא יודעת, היא ארתלף. היא מה? היא לא באמת ארתלף, היא רוח. היא לא לימדתי אותה מה זה פחד. טכניקלי גם הדרקון שלו הוא ספיריט, אבל... דיפרנט קיינד. אני מטיל על החיה שלך גיידנס. אתה רוצה שאני אטיל עליה גלום? כדי שאני אראה אותה? אבל אני מניח שגם ככה חשוב פה. מאיפה היא הלכה? אני שואל את מלי לאן היא הלכה. זה סתם נדמה לי או שבשביל להטיל freedom of movement צריך לשים קדימה, לשים נו, איך קוראים לזה? לא קדיש. כן, לשים למישהו תפילין. תפילין, כן, לשים תפילין. זה למה נראה לך עושים את זה כל בוקר? זה מה שעושים כל היום אחר, מטילים freedom of movement. תסתכל על הקומפוננט של פרידום אוף מובמנט. זה תפילין. כן. אז הנטייה הטבעית של חרדה ופרנויה של היהודים היא יתרון גנטי. הוכחה בהיסטוריה. כן, אז תגיד נאי, איזה כיוון היא הלכה? צעדים נעלמו לי. אבל אני שואל את מלא שתרחרח ותגיד לאיזה כיוון הריח רק, ואז אני מחזיר אותה. גלגל פרספשן. אוקיי, אתה גיידנס גם, נכון? כן. מעולה, אז בואו אני אגלגל עוד פעם את זה. שאלה אם מלי מסכימה להשתמש בגיידנס שהוטל עליה. תנס תראה לכי, מה זה? סליחה, רגע, אני איתי לעוד אחד, זה אמור להיות אדוונטג'. זה ביתרון פלוס גיידנס, כאילו. פלוס גיידנס. 18. לשם. אוקיי, מעולה, אני מחזיר את מלי בחזרה והולכים לכיוון. מידנייט שולפת את האבן מהמגן ושמה אותה בכיס. את מה שעושה את האור? כן. אז תכבה את האור. אפשר להשתמש באותו פרספשן? כן, אנחנו נשתמש באותו פרספשן. אני משאיר אותו פה בשביל לא...
אז כאן, כאן או כאן? פה היא כבר לא בטוחה. שמונה עשרה לא מספיק? לא. טוב. בחירה שלכם. אתם רוצים להתחיל מהימני ולהקיף ימינה? אפשר תמיד להתחיל מכאן. אתם רוצים רגע אולי לשלוח שנייה פמיליאר כלשהו ושיסתכל מהר ויחזור? אוקיי, אז אני אשלח את מדדים ומהרה פה למטה לראות דברים. אני אשלח את מליאז לכאן ואני עם רדי אקשן להחזיר אותה איך שאני רואה סכנה. אוקיי, אז שלחתם את מלודי למעלה. אוקיי, אז בואו נתעסק עם מלודי קודם. חכו רגע. אינסייט של 60, אני מזכיר לך. כן. זה הטלף במערה. זה אמור להיות בטוחה מאוד. אוקיי, אז היא ככה עפה קדימה ואותה ימינה, וממשיכה שמאלה, והיא מגיעה להתפצלות, שמאלה וימינה. אוקיי, אז... איבדתי אתכם לכמה שניות. היא רק... כן, היא שלחה את מלודי למעלה שעשתה מין כאלו רונדלים במערה והגיעה להתפצלות. אוקיי, אז שהיא אומרת לה, תסתכל בשם בהתפצלות אחרי תחזרי אליי. מה? שהיא אומרת לה, קחי את הזמן, לכי ימינה תבדקי, לכי שמאלה תבדקי, תחזרי אליי אחר כך. אוקיי, אז היא הולכת ימינה. הטווח הוא מאפית, לא? מה זה כן, היא כאן שיר מבדת בגלל זה שהיא אומרת, תחזרי אחר כך. יש לך 60 בליינסייד שיר בטוחה שהיא תהיה בטוחה. אם תחזיר את הדרקונית אני אתן לך גיידנס עוד פעם. שור, why not. אוקיי. אז היא חוזרת רגע לתוך הטווח ואומרת שיש שם, לפחות היא משדרת לך תמונה של טרוגלודיטים מקיפים טרול. איבדתי את אלון ואת יואל. כן, גם אני... לא, נראה כאילו לאלון שם משהו מול המצלמה. כן. לי יש נפילות חשמל פשוט בגן יבנה, אז אם שיר שאת אומרת, אם סיימת לבדוק אז... רגע. תגידי ו... ואז היא חוזרת ולוקחת את המערה שמאלה, ותן לי רגע לבדוק משהו, איך הדבר הזה עובד. אוקיי, זה עובד ככה. בוא נראה, הטווח שלה ממכם כרגע הוא בתוך הטווח. מה ה-AC של מלודי? אני לא חושב שזה משנה יותר מדי. תתבייש לך. מה? אתה תוקף את הלב במערה? ערד, זה 60 פיט בליינסייד, באמת זה משהו עם... זה כן, משהו עם, כן. זה כמו ענק כן. קבל שנראה כמו סלע. כן. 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 לא היו כאן שום פמיליארס. אז כן, ככה, היא עדיין בטווח הזה משדרת ורואים ככה, אולי את קולטת את ה... שהיא ככה מסמנת, אתה רואים ככה קירות פה ושם וכמון זקיפים, ואז היא חוטפת משהו בגב, פוף נעלמת, הקשר נאבד. איזה מין יצור תוקף את הלב במערה? אז שיר אומרת, למעלה ושמאלה מהר! והיא תתחיל לעוף במהירות ברגע שחברי הקבוצה כולם ישמעו ויהיו איתה ושיואל יהיה פה. אוקיי, גלגלו יוזמה, אני רוצה לראות כמה זמן לוקח לכם להגיע לשם ומה קורה עד אז. אפשר בינתיים לדעת מה מלי חקר במקום השני ולאן היא הגיעה, כי בינתיים זה היה במקביל. רגע. גלגל לי את זה ל-GM, סבבה. צריכים להזיז את קיירו כזה, קיירו זוז ככה, תנת... רגע, לאן מלי הלך? מלי הלכה לכאן, למערה שליד. זאת שכאן. אוקיי. ואני ברדי אקשן כל הזמן לעשות לה באמפ החוצה ברשת הזה. אגב, אמור להיות לה... 10 בליינד סייט ו-60 דארק ויז'ן. כן, נכון. רגע אין לה. תן לי רגע. סורי. תביא להירד לשפוט, שזהו. אוקיי, לא נוגע. תראה, בלי ידיים. No hands.
שחר, תראה לספר לך משהו על זה. היה ילד שרחב על אופניים ואמר, אמא תראי בלי ידיים, כזה, אמא תראי בלי מדליים, ואתה אומר, אמא תראי בלי שיניים. וזה אומר לנו שתמיד צריך להשתמש עם כל מה שיש לך על אופניים. מדהים. גם מלי, כשהיא עולה למעלה, ככה, היא עפה לה, משייטת לה, ואז פשוט חוטפת משהו בגב, ווינגס אאוט אוף אקזיסטנס. וואו, איזה חוסר אחריות מצידי. אז אני מניח שזה די קרה כנראה באותו זמן. כן, זה יהיה נחמד אם זה קרה באותו זמן. טוב, אז כשיואל יגיע, הוא יגלגל לעצמו את היוזמה. אבריל מגיבה ראשונה. אבריל מגיבה ראשונה. על המטאטה. והם מצביעים עליו לכיוון למעלה משמאל, נראה לי. כן, שיר אומרת במערה למעלה שמאלה ו... וכמה למעלה שמאלה שם. רגע, שם ושמאל, נכון? לא, לא, שיר אומרת לעלות פה עד למעלה. על איזה חצי סטיין? זה מה שקורה שם, מה שקורה שם זה ששיר ככה מחזיקה את הלב שלה, ואז כזה אתם רואים את העברת משמעות ביניהם, והיא כזה שלחת אותה קדימה, וקיירו עם החתול הגדול שלו ככה מסתכל עליה, גם מתקשרים רגע, והיא פשוט ממריאה לכיוון המנהרה השנייה, ואתם רואים ככה מתרכזים וככה מנסים לשמוע משהו שאף אחד אחר לא שומע, ואז סוג של בבת אחת, יואל תרגיל לזמן, סוג של בבת אחת הם אומרים, שיר אומרת לשם, וקאר אומר לשם, ומתחיל לעשות זה אני מניח. אוקיי, נראה לי שפה אני אסגור, כי יש לנו בעיות אינטרנט די חמורות, וזה לא חוזר, אז תודה רבה שצפיתם, נתראה שבוע הבא.